אהלן, ערב טוב, מה שלומכם? לי קוראים שי צבן, אני מתרגל את הקורס מימון הפירמה ושוקי ההון כבר בשנה השלישית ברציפות. אני לא מאמין שאני מחזיק מעמד, אני מקווה שגם אתם אחרי הסמסטר הזה. המטרה שלנו במרתון הזה, בדומה למרתונים מוקלטים שקיימים משנים קודמות, זה לפתור שאלה מבחינה שלם מההתחלה ועד הסוף, תוך כדי סקירת כל הנושאים העיקריים והעלאת דגשים רלוונטיים. כמובן שפתרון או הכנה מלאה לבחינה דורשת פתרון של כל השאלות. יחד עם זאת, אני מקווה שיהיה בגורמים שאנחנו ניגע בהם עכשיו מעין טעימה די מייצגת למה שצריך. בואו נתחיל. הבחינה הרלוונטית, חבר'ה, היא בחינה מהאתר 2013 א', אחד אחרי השני, שאלה אחרי שאלה, לאט. חלק מהדברים שאנחנו ננסה לעשות, יקיריי, במסגרת ההדרכה או הסקירה של הפתרונות, תיגע לאופן שבו אנחנו ניגשים לשאלה ומזהים את נושאה. אני מתחיל מהשאלה הראשונה. בהרבה מאוד מקרים נפוצו הדבר שהשאלה הראשונה או אחת השאלות הראשונות היא שאלה שעוסקת ספציפית בנושא של ריבית וחישובי ריבית. כשאני מביט על השאלה הראשונה, אני מזהה את זה די מהר. מבנה של שאלות כאלה בנושא ריבית בדרך כלל מתאפיין בסיטואציה שבה אנחנו צריכים לבחור בין חלופות. כאשר הבחירה, או יותר נכון קריטריון הבחירה, נשען על הריבית האפקטיבית בחלופות השונות. בואו נראה מה קורה כאן. איזו בחירה אני צריך לבצע? מה החלופות שמציעים לי? ויותר מזה, אולי ננסה להבין למה בכלל הריבית היא הקריטריון לפיו אני אמור לשפוט בדבר החלופה הכדאית ביותר. שאלה אחת. הנכם מעוניינים, כן? אנחנו הכרחנו אתכם להיות מעוניינים לצורך השאלה, ליטול הלוואה שסכומה 50,000 שקלים ומשך תקופתה שנתיים ימים. ההלוואה הזו תיפרה בתשלום אחד, כולל הריבית שנצברה, בתום השנתיים. מבחינת תזרימית, אם כך, המצב כאן הוא כזה, שבו כשאני מנסה לדעת מה המאפיינים התזרימיים של העסקה שאותה אני בוחן, אני מבין שבעצם יש לי את זמן אפס ויש לי את תום שנתיים. חבר'ה, אין לי כלום באמצע. זה נורא חשוב. בעסקאות באופן כללי, גם בעסקאות שאני שופט את כדאיותן באמצעות חישובי ריבית, מאוד חשוב לי לדעת כמה כסף נכנס או יוצא בכל נקודת זמן. מהנתונים הללו אני מסיק שיש כאן שני תזרימים בלבד כאמור. הראשון, במועד נטילת ההלוואה, הוא תזרים חיובי מבחינתי שסכומו 50,000, והשני הוא תזרים שסכומו לא ידוע בתום שנתיים. איך אני מצליח לחשב את הריבית האפקטיבית בכל חלופה? איך אני יודע מה החלופה הכדאית? אני אומר לעצמי את הדבר הבא. אחת הבעיות הקשות בבחירה בין חלופות זה כאשר קנה המידה להשוואה הוא לא אחיד. זאת אומרת, היה מאוד נחמד לי אם היו אומרים לי, ראה, הריבית האפקטיבית בחלופה אחת היא 6%. הריבית האפקטיבית בחלופה 2 היא 7% וכן הלאה וכן הלאה, הייתי יכול לשפוט את הנתונים לפי אותו קריטריון אחיד. כאן אני מזהה שהקריטריונים די מעורבבים. מצד אחד יש לי כאן הלוואה שבמועד נטילתה גובים עמלה. עמלה בסכום כספי ולא באחוזים. בחלופה מספר 2 כבר מדברים על ריבית נקובה שנתית שמחושבת כמה פעמים בשנה. ובחלופה מספר 3 מדברים על ריבית נקובה שהיא בכלל משתנה. כדי להצליח לשפוט את החלופות האלה בצורה נכונה, אני אנסה להציג על ציר הזמן את כל המרכיבים התזרימיים שלהם בכל אחת מהאפשרויות, ואחר כך רק לנסות להמיר את כולן למונחים של ריבית אפקטיבית. בואו נראה למה הכוונה. אם אני ארצה לתרגם את כל מה שאמרנו עד עכשיו למשפט אחד, חבר'ה, לשפוט בין חלופות ובין עסקאות בדרך כלל דורש ממני לאפיין את תזרימי החלופות על ציר הזמן. אם מדובר בעסקאות הלוואה, בהרבה מקרים אחרי האפיון התזרימי נבצע גם חישובי ריבית. בואו נראה. החלופה הראשונה, שמסומנת פחות או יותר כעת, אומרת את הדבר הבא. אם תבחרו בי, משווקת את עצמה חלופה אחת, לא תצטרכו לשלם ריבית כלל. לפחות לא באופן מוצהר. יחד עם זאת, למרות היעדר הריבית כאמור, אתם תשלמו עמלה חד פעמית שסכומה 10,000 שקלים. כמובן שמדובר כאן באיזשהו מיסוך של משהו שבתכלס הוא קיים, נכון? הרי ברור לנו שיש כאן ריבית גם אם קוראים לה עמלה. יש כאן עלות מימון אמיתית
לעסקת ההלוואה שאני רוצה ליטול. איך אני מתרגם אותה אם כך למונחים של ריבית? אני יכול להגיד לעצמי בעצם את הדבר הבא. שימו לב, קובץ הזה יהיה זמין עבורכם באתר. אני בשאלה מספר 1, אני שופט כדאיות הלוואות, ואני מביט על חלופה מספר 1. מה שאני אומר בחלופה 1, כפי שמופיע בבחינה, שמדובר בהלוואה לשנתיים, כלומר על ציר הזמן, אמרנו, אני מקבל כסף היום, אני מסלק אותו בעוד שנתיים. זה ציר הזמן שלי, הוא מוגדר כמובן במונחים של שנים, מאוד מאוד נחמד. התקבול בזמן אפס, כשאני נוטל הלוואה, הוא בדרך כלל סכומה, אני מדבר כאן על 50,000 שקלים. אלא מה? שלהתייחס ל-50,000 בתור תקבול אמיתי או נקי בזמן אפס, זה לא באמת נכון. הרי אנחנו זוכרים שאמרו לנו שמיד במועד נטילת ההלוואה, ביום לקיחת ההלוואה, תיגבה עמלה חד פעמית שסכומה, כמה? 10,000 שקלים, זה מדויק. אז דמיינו לעצמכם את התרחיש, זה נורא נחמד. אני ניגש לפקיד הבנק, אני אומר לו, אפשר הלוואה של 50,000? בשמחה, בבקשה. מזרים את הכספים לאושי או לכיסי, אני מסתובב על הקוואי, רוצה לצאת מהדלת עם 50,000 השקלים, ואומר לי, לא כל כך מהר יקירי, תחילה, תן לי בבקשה, מתוך הסכום שנתתי לך, 10,000 שקלים, זו בעצם עמלה בעד העסקה הזאת. נטול ברירה כלשהי, בחלופה הזאת לפחות, אני מסתובב על הקוואי ובאמת, מתוך 50,000 השקלים שנמצאים לי בכיס, אני מוותר בצער רב, מחזיר לו באותה נקודת זמן 10,000. נמצאנו למדים שלא משנה איך העטוף את זה, בזמן אפס אני יוצא את שערי הבנק עם 40,000 שקלים בלבד. יש כאן איזשהו עניין די מעניין של הבדל בין סכום מוצהר של הלוואה לבין סכומה הכלכלי. הסכום הנקוב בהלוואה שאני חותם עליו, אני רוצה הלוואה של 50,000, הוא 50,000. אבל הקרן האמיתית, סכום הכספים שאיתו אני יכול לעשות שימוש בעוזבי את שערי הבנק, הוא 40,000. לצורך חישובי הריבית האפקטיבית, תמיד מה שמעניין אותי זה התקבול הנקי בכל נקודת זמן, ולא פילוח טכני או משפטי של מרכיביו. אז אני מקבל היום 40,000, הסכום הזה יעניין אותי מאוד כשארצה לחשב את הריבית האפקטיבית. מה אצטרך לשלם בסוף? אמרו לי שהסכום המוצהר של ההלוואה הוא 50,000 והיא ללא ריבית. מה שזה אומר מבחינתי, זה שאת אותם 50,000 עליהם חתמתי, נכון שלא קיבלתי את כולם כי גבו ממני עמלה, אבל אותם 50,000 שמוצהרים בהסכם ההלוואה, אותם ורק אותם אצטרך להשיב עם סיומה. נייצג את זה בסימן שלילי בתור תזרים יוצא בעבור החזר ההלוואה. ונסמן גם את המספר הזה באדום זועק. כי אני מקווה שברור לכולנו שבתכלס מה שקורה זה שבזמן אפס אני עוזב את הבנק עם כיסים תפוחים ממזומנים בסך 40,000 וב-31 בדצמבר, בתום שנתיים, 31 בדצמבר בשנה העוקבת, אני חוזר לבנק עם 50,000 שקלים בכיסים כי זה הסכום שאני אצטרך לפרוע באמצעותו את ההלוואה. ועכשיו אני אומר לעצמי בעצם את הדבר הבא, רגע. אם אני לקחתי רק 40,000 שקלים והחזרתי 50,000, האם באמת יכול להיות שלא שילמתי ריבית? לא שילמתי פה ריבית, באמת? כמו ש... ודאי ששילמתי. ברגע שאני מחזיר יותר ממה שאני נוטל, סימן שיש לי עלות להלוואה הזו, והעלות הזו היא ריבית.
אתם מכירים את ההגדרה הזו בתור נוסחה מסוימת שגורסת שהריבית האפקטיבית לתקופת ההלוואה בכללותה, לפחות בהלוואות כאלו שנפרעות בתשלום אחד, מתקבלת בתור הפרופורציה בין מה שאני משלם בסיום תקופת ההלוואה לבין מה שאני מקבל בתחילתה, וכל זה פחות אחת. בהצבה מאוד פשוטה אנחנו אומרים, במקרה שלנו הריבית האפקטיבית לכל תקופת ההלוואה, שנתיים ימים כאמור, היא 50,000 חלקי 40,000, כל זה פחות אחת, ‫25%. חבר'ה, כך מוגדרת ריבית אפקטיבית ‫לתקופת ההלוואה בכללותה שהיא שנתיים. ‫זו הריבית האמיתית, ‫זו הפרופורציה, תכלס, בכסף, ‫בין מה שאני צריך לשלם בסוף ‫לבין מה שאני מקבל. ‫אם הייתי יודע את הריבית האפקטיבית ‫גם בעסקאות האחרות, ‫פשוט הייתי משווה את הריביות האפקטיביות ‫ובוחר, הואיל ומדובר במקרה של הלוואה, ‫בעסקה שדורשת את הריבית האפקטיבית ‫הנמוכה ביותר. ‫בחלופה מספר אחת, ‫הריבית האפקטיבית 25%, ‫מסמן לי, זוכר לי. בואו נראה אם בחלופות האחרות, הריבית האמיתית, האפקטיבית, גבוהה יותר או נמוכה יותר מ-25%, הכדאיות של החלופות האחרות תישפט ביחס לכך. כן. שאלה, אם אני רוצה להמיר את זה לריבית אפקטיבית שנתית, כי זה על שנתיים, אני מוציא שורש 2 של 1 פלוס 0.25 מינוס 1, נכון? אבל במקרה הזה, בגלל שמדובר בשנתיים, אין לי צורך לעשות את זה בדוגמה הספציפית הזו. נכון. השאלה שנשאלה כאן, שאלה במקום, איך קוראים לך? יניב. השאלה של יניב, שאלה מאוד במקומה, עוסקת בעצם בבידוד תקופת ריבית אחת. כאן יש לנו עסקה שהיא לשנתיים בעצם, וכל העסקאות שאנחנו מדברים עליהן בחלופות השונות הן עסקאות של הלוואה לשנתיים. לכן, אם נדע לחשב את הריבית הכוללת לתקופה של שנתיים בסך הכל, נוכל להשוות אותה לריבית הכוללת לתקופה של שנתיים בסך הכל בחלופות האחרות, ובהתאם לכך לקבוע את ההחלטה שלנו. לו היינו רוצים, בשל נדרש או מכל סיבה אחרת, לבוא ולהמיר את תוצאת החישוב, הדו-שנתית כאמור, לתקופה של שנה אחת בלבד, היינו משתמשים בנוסחת ההמרה של ריבית אפקטיבית מתקופה אחת לאחרת. במקרה שלנו, היינו לוקחים אחת ועוד הריבית האפקטיבית הכוללת בחזקת חצי, כל זה פחות אחת. כך ממירים באופן כללי ריבית אפקטיבית משנתיים לשנה. כאן כאמור אנחנו לא נעשה את זה, אני לא רוצה מדי לדוש ולזרום באותו כיוון. אנחנו נעשה את זה גם ברמה מסוימת בהלוואות האחרות. אוקיי, אז אלה שנתיים, גם בחלופות האחרות אני אשתדל לבצע את השיפוט על בסיס דו-שנתיים, כי אין חובה כזאת, וניתן למצע את הריבית ולשפוט לפי ריבית שנתית. חלופה 2. חלופה 2 באה לפניי והיא אומרת לי, שהריבית הנקובה השנתית היא בשיעור 12% לשנה, והיא מחושבת 3 פעמים בשנה. כאן כבר יש לי ריבית שמופעלת בה, או במסגרתה, הטכניקה של ריבית דריבית. כאשר ריבית מחושבת 3 פעמים בשנה, מה שזה אומר זה שכל 4 חודשים, שהם שליש שנה, המלווה, הבנק, יעצור, ויחשב את החלק היחסי מהריבית השנתית בגין פרק הזמן שחלף. זאת אומרת, זה נכון שאנחנו מדברים על 12% לשנה, אבל בעצם דרך נכונה יותר להסתכל על זה במקרה הזה, זה שמדובר בריבית של 4% לשליש שנה. 12% 3 פעמים בשנה, זה כמו 4%, 12 חלקי 3 לשליש שנה, וזו נקודת המוצא עם מה נעבוד. אז בואו נראה בצורה קצת יותר נעימה. חלופה 2 אומרת את הדבר הבא. אני בעצם מתחיל בזמן 0. ויש לי את התקופה שהיא אחרי שליש שנה, את התקופה שהיא אחרי 2/3 שנה, את התקופה שהיא אחרי, טוב, שנה מלאה, 3/3, את התקופה שהיא אחרי שנה ושליש, את התקופה שהיא אחרי שנה ושני שלישים,
וכן את התקופה שהיא אחרי שנתיים ימים. בואו קצת ניישר את הסיפור הלא אסתטי הזה. מה שאני יודע בחלופה הזאת, זו את הריבית הנקובה, וכל זאת במונחים שנתיים. אני מאוד אוהב לסמן סוג של קורת גג מעל התקופה שאליה מתייחסת הריבית הנקובה. כאן מדובר בריבית נקובה שנתית, לכן אני פורס לי את קורת הגג הנחמדה מעל התקופה שבין 0 לבין 1, תקופה מייצגת שנה שלמה. בשנה שלמה שכזו אני יודע, על פי נתוני השאלה, שהריבית הנקובה היא 12%. אבל אני יודע שבכל שליש שנה אצטרך לעצור ובעצם לבצע חישוב יחסי של הריבית שנצברה. כלומר, אני מתחיל בזמן 0 וצובר ריבית שליש שנה ואומר תקופת חישוב אחת. לאחר מכן, כל הסכום שנצבר בתוספת הריבית היחסית על שליש שנה הוא זה שיצבור ריבית בתקופות הבאות, הווה אומר, ההלוואה היא בסכום של 50,000. כשהבנק מבקש לבחון מהי יתרת התחייבותי כלפיו בתום שליש שנה, שהם גם בין היתר 4 חודשים אם נורא תרצו, הוא בא ואומר לעצמו, אוקיי, אני הרי יודע ש-12% זו הריבית הנקובה, קריאה מוצהרת לשנה מלאה, אם אני רוצה חלק יחסי של רבע מהסכום הזה, סליחה, שליש מהסכום הזה, אז אני לוקח שליש מ-12%, אני לוקח 4%, על שליש השנה הזה. שימו לב, איך הגעתי ל-4%? לקחתי את הריבית הנקובה וחילקתי אותה במספר תקופות החישוב שלה. זה תהליך שכמעט תמיד אנחנו נעשה כשהריבית הנתונה היא ריבית נקובה. 12% נקובה מחולקת ב-3, כי היא מחושבת כל שליש שנה, ולכן הבנק יחשב ריבית יחסית של 4% על כל שלישון שחולף. אם מדובר ב-50,000 שקלים, ואחרי שלישון שנה נצברת ריבית של 4% על הסכום הזה, הרי שמתמטית הפעולה שמעבירה אותי מפה לפה היא פעולה שמגדילה את ה-50,000 ב-4% או בעצם, דרך נוספת להציג זאת היא לומר, 50,000 השקלים האלה יישאו ריבית של 4%, או במילים אחרות, היתרה של ההלוואה תגדל ב-4%, תהפוך להיות 50,000 כפול 1.04 עד שנגיע לסיום השלישון הראשון. היתרה הזו תהיה, אם אני נורא רוצה, 52,000. וזה יפה. מה שקצת פחות יפה זו העובדה שכאשר יחלוף לו שלישון נוסף, הבנק שוב יעצור ושוב יחשב ריבית, ששיעורה היחסי הוא שוב 4%, אבל 4% על איזה סכום התחלתי בשלישון השני? על 52,000. מה שקורה כאן בעצם, וזה מה שמוביל לניפוח הריבית, זה בעצם אפקט הריבית דריבית, זה שלמעט התקופה הראשונה שבה באמת הריבית מחושבת רק על הסכום המקורי, הרי שבכל תקופת חישוב עוקבת, מחושבת לה הריבית גם על הסכום המקורי, אבל גם, מה זה 2,000 האלה? על הריבית שנצברה וטרם שולמה. החישוב של הריבית גם על הריבית שנצברה וטרם שולמה, ולא רק על קרן ההלוואה המקורית, הוא זה שמוביל לגידול בריבית האפקטיבית. אנחנו תכף נראה שהריבית האפקטיבית שתהיה לשנתיים, תהיה יותר מ-24%, שזו הריבית הנאיבית שאומרים לכם כאשר מדברים על 12% לשנה. אז בואו נראה למה הכוונה. שוב אני אומר, מה היה כאן? אקט של ריבית דריבית, שמנפח את הקרן, הפך את ה-50 ל-52, יהפוך את ה-52 ל-54,080, וכן הלאה וכן הלאה, יגדיל ויגדיל את הקרן עוד ועוד ועוד לצורך חישובי ריבית בתקופות הבאות. אפשר להמשיך עם זה עוד הרבה, אבל הרעיון כאן הוא בעצם כזה. הועיל
ואנחנו רוצים לחשב תמיד את הריבית היחסית על הסכום שנצבר בכל תקופה, 4% על זה, בתקופה עוקבת 4% נוספים על הסכום שנצבר כאן, בתקופה הבאה עוד 4% על הסכום שנצבר כאן וכן הלאה. המהלך הראשון שנעשה הוא תמיד לקחת את הריבית הנקובה ולחלק אותה במספר תקופות החישוב שלה. במקרה שלנו 12% לשנה מלאה, לשליש שנה, לתקופת חישוב בסיסית, זה 4%, וזה בדרך כלל המהלך הראשון שבו נשתמש כאשר נרצה לבצע חישובי ריבית אפקטיבית בסיטואציות כאלו. בעצם מה שעשיתי, לקחתי את הריבית הנקובה במספר תקופות החישוב שלה בשנה. באתי ואמרתי, אוקיי, 12%? אין בעיה. אבל כמה פעמים היא מחושבת בשנה? 3. אז 4%, אוקיי, 4% זו הריבית שהבנק דורש כל שלישון מחדש על הסכום שהיה פעם קודמת. אז זה הדבר הראשון שאני עושה, להגיע לערך הזה ולהגיע אליו, זה פשוט לקחת חלק יחסי, פשוט, מתמטי, מהריבית הנקובה הכוללת הנתונה. מה שקורה אחר כך זה שאנחנו נצטרך לקחת את הסכום שנצבר וכל פעם להפעיל עליו מכפלה של אחת ועוד הריבית כדי להתקדם בתקופות ולגלם את צבירת הריבית בתקופות העוקבות. זאת אומרת שהתחלתי מ-50,000 וכפלתי באחת ועוד ריבית יחסית לתקופת חישוב אחת, ובתקופה הבאה אני כופלת מה שהיה שוב באחת ועוד ריבית יחסית לתקופת חישוב אחת, וכן הלאה וכן הלאה, ובמצב כזה נוצר לי רצף מכפלות בערכים מספריים זהים, שמתמטית בעצם המשמעות היא חזקה. זו הסיבה שכאשר אני רוצה לגלם את ההשפעה של ריבית דריבית, אני עובר למונחים של חזקות בנוסחה, והשלב השני ייראה כך. ניטול את הריבית הבסיסית, אני אוהב לקרוא לה. זו הריבית של השלב הראשון, הריבית לתקופת חישוב אחת אם תרצו. ונחשב בגינה את ההשפעה של הריבית דריבית לתקופה הנדרשת עם מעריך מתאים. שימו לב מה אני אומר. 1 ועוד 4%. כל פעם הבנק יחשב כפול 1 ועוד 4% על מה שנצבר קודם, כפול 1.04, כפול 1.04, כפול 1.04. הוא יעשה את זה כל שלישון במשך שנתיים, כלומר 6 פעמים. 6 שלישונים בתקופת חישוב כוללת להלוואה הזאת שהיא שנתיים. אני אעצב זאת מעט, ואנחנו נגיד שבעצם כשהריבית הנתונה היא נקובה ויש לנו חישובים של ריבית דריבית וכולי, מה שאנחנו עושים זה כמעט תמיד שני מהלכים. בשלב הראשון הופכים את הנקובה הקיימת לנקובה בסיסית עם פרופורציה או חילוק או חלק יחסי פשוט, ובשלב השני כאשר אני רוצה להתאים את אותה תקופת בסיס, את אותה תקופת חישוב מוגדרת מהתקופה הזו שהיא כאמור שלישון לתקופה הנדרשת, לצורך העניין תקופת העסקה שהיא שנתיים, את התאמת התקופה אני אבצע כעת באמצעות מעריך החזקה. אז שוב, שלב ראשון מה עושים? ריבית נקובה, אני לוקח את חלקה הבסיסי ביותר, חלק, מחלק. בשלב הבא, אחת ועוד הריבית הבסיסית הזאת, בגלל שהיא מחושבת כריבית דריבית, אני מעלה אותה בחזקה המתאימה כמספר תקופות החישוב של ריבית דריבית בתקופת העסקה הכוללת. כאן 6 שלישונים בשנתיים חזקת 6. ומכל זה מוריד 1, זה סוג של קבוע מתמטי שנועד לבטא את העובדה שאני רוצה רק את הריבית ולא את הקרן. לא ניכנס כרגע להוכחה המתמטית של הדבר. התוצאה היא כאמור 1.04 בחזקת 6 פחות 1, והגענו לערך הזה. הערה קטנה, ביחידות הלימוד ובהרצאות, בהרבה מקרים עוטפים את שני חלקי החישוב יחד. כלומר, מה שאתם תראו לפעמים בנוסחאות זה שאתם אמורים לקחת אחת ועוד, מה?
ריבית נקובה במונה, 12%, חלקי, פה בתוך הסוגריים, חלקי, מספר תקופות חישוב במכנה, עם חזקה מתאימה. הנוסחה הזאת היא בעצם לחלוטין זהה לשלבים שפרקנו כאן. בסיס החזקה שבו אני מחלק את הריבית הנקובה במספר תקופות החישוב שלה, הוא בעצם החישוב הזה, ותמיד את התוצאה שלו, את הפרופורציה שלו, אני מעלה, יחד עם תוספת של אחת כמובן, בחזקה המתאימה כדי להגיע לריבית הסופית. אז שוב, תמיד אני מציע, תשתעשו עם זה, תראו איך זה מסתדר לכם, גם עם נוסחה כזו או אחרת שאתם רגילים יותר או פחות לראות, הכיוון הכולל הוא תמיד אותו כיוון. זה תמיד ריבית נקובה, תומר לנקובה בסיסית, ומנקובה בסיסית עם חזקה לתקופה שרוצים. בסדר? זה מה שעשינו חבר'ה. מנקובה לנקובה בסיסית עם חילוק ו... מנקובה בסיסית לתקופה הנדרשת עם מעריך חזקה. שני שלבים, חילוק וחזקה בהתאמה. חבר'ה, במקרה השלישי קצת מתקילים אותי. במקרה השלישי מדברים איתי על סיטואציה שבה הריבית הנקובה השנתית היא בשיעור של 14% לשנה בשנה הראשונה. היא מחושבת מדי חודש, בסדר. בשנה השנייה הריבית הנקובה היא קצת אחרת. כאן אנחנו נצטרך להשתמש ביצירתיות קצת יותר גדולה. כן. במצב הראשוני קיבלנו ריבית נקובה של 25%, סליחה, ריבית אפקטיבית של 25% לשנתיים. באופציה השנייה קיבלנו ריבית אפקטיבית של 26.53%, שזה גם ריבית אפקטיבית גם לשנתיים, משום שהחזקה שלנו הייתה 6. זאת אומרת, אנחנו לא צריכים לחלק את ה-25 כדי להשוות ביניהם, לא צריכים את האפשרות הראשונה לחלק ב-2. אוקיי, שלב בסדר. באופן עקרוני, כדי לבחור בין חלופות, מה שאנחנו רוצים זה שאופק הזמן של אותן חלופות יהיה זהה. אם אני מדבר על הלוואה לשנתיים, בשני המקרים אני רוצה להשוות את הריבית לשנתיים. זה נכון שיש גישה שאומרת שאפשר גם לבצע חישוב ריבית ממוצעת לשנה בכל אחד מהמקרים, אלא שאם אתה עושה את זה, עליך להיזהר. כי ריבית לשנתיים של 25% במונחים אפקטיביים איננה ריבית אפקטיבית של 12.5% לשנה. המרה של ריבית אפקטיבית מתקופה אחת לרעותה לא מבוצעת באמצעות חילוק, אלא רק באמצעות מעריך חזקה מתאים, כלומר חצי במקרה הזה. לכן, אם היינו רוצים בכל זאת להמיר את אופק שתי הלוואות לשנה, היינו לוקחים את התוצאות שלנו, מעלים את אחת ועוד התוצאות בחזקת חצי ולא מחלקים בשתיים, שזה מהלך שמותר לבצע, רק בהמרות של ריבית נקובה. אנחנו נמשיך עם הגישה הדו-שנתית שלנו, בהקשר לחלופה מספר 3, ואנחנו נאמר דבר מאוד נחמד. אני הפעם אעשה את זה בלי צירים, כי לאייר ציר כשמדובר על תזרימים או על תדירות חישוב חודשית זה די מעייף, ואני אומר את הדבר הבא. אם הריבית הנקובה השנתית היא 14% לשנה, והיא מחושבת מדי חודש. אז המהלך הראשון שאני רוצה לבצע הוא תמיד מה? לחלק את הריבית הנקובה במספר תקופות החישוב שלה, כדי להגיע למה שנקרא הנקובה בסיסית. רק כאשר יש לי את הריבית הנקובה הבסיסית, אני יכול להמשיך הלאה ולהעלות אותה בחזקה המתאימה, כדי גם להמיר אותה לריבית אפקטיבית, שמתחשבת בריבית דריבית לתקופה הכוללת הנדרשת. אז בואו נשים לב איך זה עובד. אנחנו בעצם, שוב בשלב ראשון אני מתעלם לחלוטין מהעובדה שהריבית משתנה, ואני אומר לעצמי שבחלופה ג' אני קודם כל יודע שיש לי ריבית שנתית נקובה שנה א', נכון? גם אתם שנה א'? שנה א', 14%, ותדירות החישוב היא חודשית, ולכן הדבר הראשון שאני עושה, מה זה ריבית נקובה? לא טוב לי, בואו נחשב את הריבית הבסיסית שלה עם פרופורציה פשוטה. ריבית נקובה בסיסית, קרי לי תקופת חישוב אחת, 14% חלקי 12,
מאוד יפה. כולנו נתקלנו בריביות יפות מאלו בחיים, אבל זה גם בסדר. אנחנו רוצים לרגע, לפני שאני ממשיך הלאה, לראות מה קורה ספציפית בשנה השנייה. אני לרגע פשוט מפריד בין העולמות, כי ביחד זה עדיין קצת קשה לי. ואני מזהה גם על פי הנתונים שהריבית השנתית הנקובה בשנה ב' היא כמה? 16%? בואו נראה. כן, 16%. אבל הפעם היא מחושבת פעם בשנה. חבר'ה, השיעור הוא מוקלט. והואיל והוא מוקלט, אנחנו לא יכולים לפצוח בשירה, בזמרה ובאיזוז. אבל לו היינו יכולים, היינו עושים את זה. כי כל כך משמח לראות שריבית מחושבת רק פעם בשנה. לא צריך לעשות לה כלום. היא לשנה, היא מחושבת פעם בשנה, היא מושלמת כמו שהיא. אני לא צריך לעשות בה שום דבר, שום מניפולציה, שום חלוקה, 16 נשאר 16. אני לא עושה את זה על הריבית של 14%, כי זו ריבית שנתית, תדירות החישוב חודשית. וכאן פרוסת ריבית בסיסית היא לתקופה שונה מזו שלגבי הנתונה לי הריבית הנקובה. אז 16% והיא מחושבת פעם בשנה, אני משאיר אותה ריבית נקובה בסיסית לתקופת חישוב אחת. 16 נשאר 16, ומי שהיה נורא קפדן היה אומר, זה בעצם 16% חלקי אחת, אבל כמובן שאין כל חובה משפטית או מוסרית לעשות את זה. ועכשיו אני יודע שבעצם אני מכנס את הדיון שלי לשני עולמות. בחלקו האחד של העולם יש לי סדרת ריביות תקופתיות חודשיות של 1.166667% מדי חודש, ריבית דריבית 12 פעמים שנה שלמה. ובחצי השני של העולם, בשנה השנייה, יש לי חישוב אחד ויחיד של 16% פעם אחת. בואו נראה איך זה ייראה בראייה מצרפית. אנחנו נטען כך. לו הייתה לי רק שנה א', הייתי אומר, אחת ועוד ריבית בסיסית שמספר מופעיה כריבית דריבית שתמיד מגולמת עם חזקה היא או הם 12. לא תסכימו עימי. תכף תראו את המכפלה הזו, זה לא X נעלם חלילה, זו יחנה למכפלה. כי הטענה שלנו היא בעצם זה. הסכום גדל וגדל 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 בשיעור הזה, בכל חודש, כריבית, דריבית, 12 חודשים. ואחרי שהוא גדל בשיעורים האלה, פעם אחר פעם, 12 חודשים, במהלך השנה השנייה כולה, מה היה שיעור הגידול בו? 16% נקודה. ולכן כל הסכום הזה מוכפל ב-1.16. שימו לב אם היו שואלים אותי, עזוב 50,000, על כל שקל הלוואה, כמה אתה צריך להחזיר בסוף? היית אומר, כל שקל של הלוואה צבר ריבית כזו, שמחושבת כריבית דריבית 12 פעמים, ועל כל הסכום הזה שנצבר אחרי שנה מלאה, נצברה ריבית נוספת של 16% בדיוק בשנה השנייה. צריך לשים לב שכאשר אני מדבר על חישובי ריבית אפקטיבית, המטרה שלי בסוף היא לא להראות כמה אני משלם, אלא להראות מה הריבית, כלומר מה אני משלם מעבר לקרן. לכן, בדרך כלל, כמעט בכל נוסחאות הריבית, המורכבות יותר והמורכבות פחות, אנחנו נפחית אחת מהתוצאה, כי המטרה שלנו היא לא להראות כמה משלמים, אלא להראות מהו עודף התשלום מעבר לקרן ההלוואה. ולכן גם במקרה הזה, אני מפחית אחת מהתוצאה, ולפני שאני מתייחס לשאלה החשובה שלך, אני רק אציג את הפתרון. אחת ועוד הריבית הרלוונטית הזו, וחזקת 12 כפול 1.16
פחות אחת. ואני מקווה שלא שגיתי באצבעותיי, אתם מוזמנים להעיר לי אם כן. בבקשה. למעשה, מה שאנחנו צריכים כדי לקצר, לעשות 1 פלוס 14 לחלק ל-12 בחזקת 12 מינוס 1 כפול 16. לא, כפול 1 פלוס 0.16. אבל שאלה במקום. השאלה שנשאלה כאן היא, האם ניתן לבצע חישוב של ריבית אפקטיבית שנתית על בסיס, בגדול, הביטוי הזה, ואז לכפול את התוצאה ב-16% נוספים כדי לגלם את הריבית בשנה השנייה? אז התשובה היא שלא כל כך, כי צריך לשים לב שאת הריבית, מה שנקרא, מחשבים רק בסוף. צריך לדעת מה הצבירה עד הסוף. וכל עוד לא שילמתי ואני משלם רק אחרי שנתיים, כל הסכום כולו, שזה בעצם כל הסכום הזה, בלי הפחות שקל, כל הסכום הזה צובר ריבית נוספת. ורק אחרי שחישבת מה הצבירה בכל התקופה, וכל הצבירה בכל התקופה היא בעצם ריבית קטנה 12 פעמים, צ'צ'אם, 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 פלוס או עליה מורכבת ריבית נוספת של 16%, רק כך, באמצעות הסכום הזה בכללותו, אתה מגיע לכדי חישוב של סכום ההחזר הכולל על כל שקל הלוואה, וממנו מותר לך להוריד אחת כדי להגיע לתוצאה. אתה לא מוריד את השקל הזה, את האחת הזה, לפני שאתה מגיע לשלב שבו אתה כבר מחשב את הריבית האפקטיבית עצמה. יש שאלה, את האחת הזה מורידים, קודם כל אתה עושה את הסך של 1.16 כפול 1.16, ומה שזה יצא ממנו מוריד לך. נכון. מאוד דומה למדרש על פי סדר פעולות. אם זה עוזר מבחינת הצגה, אז בהחלט אני יכול להוסיף כאן סוגריים שאינם קריטיים מבחינה מתמטית. זאת אומרת, אם אני שוב מחדד, אם אנחנו לוקחים את הנוסחה הבסיסית של, במקום הפירוק, הנוסחה המקוצרת, נקרא לזה ככה, של 1 פלוס R חלקי N בחזקת N מינוס 1, אז זה, יש לנו 16 לשנה ב', אז לוקחים את כל הנוסחה הראשונה, נכפיל אותה ב-16%, ונעשה מינוס 1. לא. ברגע שאתה כופל ריבית לריבית, אתה מקטין את הריבית ולא מגדיל אותה. דוגמה פשוטה. אתה יודע שהריבית בשנה ראשונה היא 50% והריבית בשנה השנייה היא 60%. האם נכון להגיד שהריבית הכוללת היא 50% כפול 60%? לא. נכון? הריבית צריכה להיות מעל 100% ולא חצי מ-60%. כלומר, המהלך הזה של לחשב ריבית, להוריד אחת, ואז לכפול את התוצאה בריבית, זה מכפלה של ריביות, אני אסור לי לעשות את זה. אין דבר כזה מכפלה של ריבית בריבית, או שאתה לוקח את הריבית, מוסיף לאחת, ואז מבצע את החישוב בצורה דומה למה שעשינו, או שאתה מתעלם לחלוטין מהנוסחה של הריבית, ואתה מנסה להבין שבסך הכל המטרה שלך היא להגיע לסכום התשלום הכולל שיבוצע על כל שקל. הועיל ועל כל שקל, אתה תצטרך להחזיר בסוף את הסכום הזה, ועוד סבירה של הסכום הזה, רק מפה, שזה הסכום הכולל לתשלום, ולא שום דבר אחר, תוכל להפחית אחת ולהגיע לתוצאה. כן. האם זה נכון להגיד שכשאתה מכפיל ריביות, את הפחות אחד, אתה תשים אחרי כל המכפלות? אני לא כופל לעולם ריביות אלו באלו, אני לכל היותר כופל אחת ועוד ריבית, באחת ועוד ריבית אחרת, כפי שמתבטא גם כאן, בנוסחת החזקה. כשיש לי פה חזקה, זה אחת ועוד ריבית. נכון, ולמה זה הגיוני? כי אני רוצה להגיע לסכום התשלום הכולל, סכום התשלום הכולל מתבסס גם על הקרן וגם על הריבית לתקופות קודמות, ולאחר שיש לי את כל הסכום שכולל קרן וצבירת ריבית דריבית עליה, אני יכול להוריד אחת, להגיע לתוצאה שהיא עודף התשלום בניכוי הקרן, כלומר לריבית. זאת אומרת ש... סוגריים, 1 פלוס R חלקי N, סגור סוגריים, בחזקת N, כפול 16, כפול 1 ועוד. ועוד 16. נכון. כל זה פחות מינוס 1. זה בדיוק מה שעשינו, נכון מאוד. כן. כן. אם בעצם אני חושבת רק את הריבית של השנה הראשונה, השאלה היא, האם יש לי דרך
של השנה שנה ואז להכתים את זה? לא. לא, נכון? שאלה שנשאלה כאן מצוינת. האם במידה והייתי מחשב ריבית אפקטיבית לשנה, מסיבה זו או אחרת, הייתי יכול פשוט לכפול אותה בשתיים כדי לאחר מכן לשערך את תקופתה לשנתיים? התשובה היא שלילי בזנתי. אנחנו יכולים לבצע המרה של ריבית אפקטיבית אחת לאחרת רק עם חזקה. המקרה היחידי שבו מותר לך לכפול ולחלק הוא במהלך העברת ערך של ריבית נקובה מתקופה מסוימת לתקופת חישוב. אך ורק זה. בכל יתר המקרים עובדים עם מכפלות או עם הריביות זהות עם חזקה. הרעיון גנרי, מה שאת צריכה לזכור זה לא ש-M צריך להיות שווה ל-N בנוסחאות. מה שאת צריכה לזכור זה שבמהלך הראשון את תמיד מחלקת במספר תקופות החישוב, ובמהלך השני את מעלה בחזקה הרלוונטית. לו זה מציק לך שזה מסומן אצלכם בחלק ממערכי השיעור כ-N וכ-N בהתאמה, תקראי לזה N ו-M, זה לא משנה. אני אומר, האותיות פחות חשובות, חשובה המתודולוגיה. מחלקים במספר תקופות החישוב, מעלים בחזקה המתאימה כדי להגיע לתקופה הכוללת הנדרשת. זה הכל. חבר'ה, אנחנו נמשיך מרועננים ביותר, וכאמור נאמר שהועיל ומדובר בהלוואות, לאחר שהצלחתי לבטא את הריבית האפקטיבית בכולן, אני אבחר כעת בחלופה שבה הריבית האפקטיבית היא הנמוכה ביותר. במקרה שלנו, אם אנחנו נבצע ככה סקירה מלאה וחיננית של שיעורי הריבית האפקטיבית, אנו נגלה, בהיעדר טעויות חישוב של המתרגל הסורר, ש-25% זו הריבית האפקטיבית הכוללת לשנתיים בחלופה הראשונה, 26% זו הריבית הכוללת, 26.53% בחלופה השנייה ובחלופה השלישית, 33%. איזו חלופה עדיפה? א', יפה. הואיל ומדובר בהלוואה, תועדף החלופה, הנושאת הריבית האפקטיבית הנמוכה ביותר, קרי, חלופה א', מאוד נחמד. הנושא האחרון, אגב, הוא נושא שאני כמובן מודע למורכבותו, זה מה שנקרא הצעד הנוסף קדימה בהבנת נושא הריביות. לאחר שאלת הריביות הקלאסית יותר או פחות, אנחנו בדרך כלל נאלץ להתקדם לשאלות אחרות, יותר טובות או פחות טובות, זה תלוי במתבונה. רבות מהשאלות עוסקות בחישובי כדאיות או חישובים פיננסיים כאלו ואחרים שנשענים על יישום מתודולוגיות של חישוב ערכים נוכחיים ועתידיים. במקרה שלנו אנחנו מדברים על יועץ פיננסי, אל תאמינו לזה שיש לו שם עולמי, תמיד תבדקו בעצמכם. הוא הציע לנו להשקיע היום בפרויקט סכום של 10,000 שקלים, פרויקט שיניב לנו תקבול שנתי בסך 6,000 בתום כל שנה, במשך 5 שנים. התקבול הראשון בעוד שנה. מאוד נחמד. בנוסף כך גרסו בפניי, כאשר הפרויקט הזה יגיע לכדי סיום בעוד 5 שנים, חוץ מאותו תקבול פשוט של 6,000 נקבל עוד 1,000. מספרים לנו שהיועץ גובה ביום תחילת הפרויקט 2,000 שקלים כשכר טרחה. מכאן כמובן המוטיבציה שלו להמליץ על ביצוע הפרויקט ללא תלות בתוצאותיו. מה שאנחנו רוצים, מה שכן, בבית הנדרש, זה דווקא די מפתיע. אנחנו לא נדרשים לשפוט האם הפרויקט הזה באמת כדאי, אנחנו בסך הכל רוצים לדעת מהו שיעור התשואה התקופתי שהפרויקט הזה נושא. ואותו שיעור תשואה תקופתי מכונה בשם שיעור תשואה פנימי, IRR. תכף נזכיר את דרך חישובו. כן. קיום שכר הטרחה מותנה בביצוע הפרויקט, כן. לא, תלוי בנתונים. כן, זה כרוך בפרויקט, לכן הוא ממליץ לי. אז רק בגלל שכתוב פה שהוא מקבל את זה ביום תחילת הפרויקט,
כן. אז בגלל זה אנחנו מכניסים את זה לתוך הופס? נכון. זה לא עלות שקועה? לא, זה לא עלות שקועה. עלות שקועה היא בדרך כלל עלות היסטורית. כמעט תמיד. זאת אומרת, אם המצב היה שהוא יועץ פיננסי ישקיע זה וזה, ומקבל טענה שלו וזהו, אז היה כן שקוע. כן. בעצם מה השאלה כאן? כדי שזאת תהיה עלות שקועה, את צריכה שיקרו אחד משני מצבים. או עלות שבאמת שילמת אותה בעבר, והיא לא ניתנת להשבה בגלל היותה היסטורית, או במקרים אחרים, מדובר בעלות שעדיין לא שולמה, אבל המחויבות לשלם אותה כבר נצמחה. פה, ברגע שבא אליי אדם וממליץ לי לעשות משהו, האם אני מחויב לו במשהו? חס וחלילה. ולכן, אנחנו מבחינתנו מתייחסים ל-2,000 השקלים כאל עלות שמותנית בביצוע הפרויקט, לא כאל עלות שקועה. כן. אם הם היו עושים מחקר שוק, שהיה להם כסף, האם הפרויקט הזה כדאי? מצוין. מצב כזה, חלופי, שבו שכר הטרחה של היועץ או כל עלות אחרת, נובעת מאיזושהי פעולה היסטורית, בעצם מדובר במחויבות קיימת לתשלום, ללא תלות בביצוע הפרויקט, היא באמת לא אמורה להשפיע על כדאיותו ולא הייתה מובאת בחשבון במסגרת זרמי המזומנים שלו. השאלה האם ההחלטה לבצע משהו היא זו שתוביל לתזרים, או שמא מדובר בפעולה היסטורית, שבגינה ייווצר התזרים. כאן מדובר בהחלטה. רק אם נבצע היועץ יגבה את שכר תרחתו. אם לא, אז לא. שוב, זו לפחות הפרשנות שבה נקטנו. ממשיכים ואומרים את הדבר הבא. מציגים את תזרימי הפרויקט בצורה מאוד נחמדה. יש לנו השקעה, שכר יועץ בהנחת היותו מותנה בביצוע הפרויקט, תקבולים רלוונטיים, תודה לאל, אין מיסים, ובונוס בסוף שהוא חלק בלתי נפרד מסך התקבולים. אני יכול בצורה די נעימה לסכום את סך התזרים ופשוט לומר שמדובר כאן בתכלס, בפרויקט שידרוש השקעה של 12,000 שקלים ואשר יניב סדרה של 4 תזרימים קבועים של 6,000 כל אחד ובנוסף תזרים נוסף בתום השנה החמישית בסך של 7,000. זה אפיון תזרימי. אבל מה רוצים עכשיו מהאפיון התזרימי הזה? והתשובה היא לחלץ את שיעור התשואה הפנימי. מה שקורה זה כך. ההגדרה של שיעור תשואה פנימי בראייה חישובית או מתמטית היא נחמדה. היא אומרת שיעור התשואה הפנימי היא בעצם אותה ריבית להיוון או אותו מחיר הון שלו הייתי מהוון בו את תזרימי הפרויקט, הייתי מגיע לערך מוכחי מצרפי או ענן אם תרצו, שערכו אפס. שוב, מה זה שיעור תשואה פנימי? זו איזושהי ריבית, שאני לא יודע מה היא כעת, אבל אם אהוון בה את התזרימים, אקבל ערך נוכחי שהוא אפס בהגדרה. לכן משוואת ההיוון, חבר'ה, צריכה להיראות כך. IRR הוא מחיר ההון שלו הייתי מציבו במשוואת היוון התזרימים תוצאתה 0 בהגדרה. תוצאת היוון 0, משוואת היוון היא 12,000 היום, לא דורשים היוון, לאחר מכן סדרה הכוללת, או ניתן להסתכל על זה כך, 5 תזרימים של 6,000. ותזרים של 1,000 בסוף, או סדרה של 4 תזרימים של 6,000 ו-7,000 בסוף. חבר'ה, זה אותו דבר. כאן, הגישה שבה בחרנו להציג הייתה 6,000 5 פעמים ברוח השורה הזו השלישית, ולאחר מכן, מה שנקרא ללא קשר, תוספת התזרים בגין הבונוס מהוון כתזרים בודד בזמן 5. ולכן כל הביטוי הזה כולו, המאובן בשיעור היוון שאינני יודע ערכו, אמור, לפי ההגדרה, כדי ששיעור ההיוון הזה ייצג את שיעור התשואה הפנימי, להוביל לתוצאה 0, זוהי המשוואה שאתם לא צריכים לפתור בהקשר הזה, אלא רק לדעת להציג במסגרת הנדרש לשאלה. כן. במקום ה-6,000 כפול TVFA, אז IRR 5, מותר לי לעשות, זאת לא תהיה שגיאה, לעשות 6,000 כפול 1 מינוס 1 חלקי 1 פלוס IRR בחזקת N חלקי IRR. מותר לעשות את זה, זאת לא טעות, זה אמור להגיע לאותה תוצאה בהנחה שהחישוב הוא מדויק. נכון. בעצם השאלה שנשאלה היא, האם במקום הצבת הקיצור המילולי, PVFA, או כפי שאני אוהב לקרוא לו בשם חיבה, פווה,
האם במקומו אני יכול להציב את הנוסחה המתמטית של מקדם ערך נוכחי סדרתי? אז התשובה היא כמובן שכן. בפתרונות, כאשר אנחנו מציגים את המינוח פבפה, הכוונה היא שווה בנפשך, דמיין, כאילו הוצבה כאן הנוסחה הרלוונטית לחישוב ערך נוכחי של סדרה עם הפרמטרים הרלוונטיים R ו-N. ודאי. כן. אם לא דרשו, ודאי שלא. הסבר מילולי נדרש רק כאשר מבקשים. שאלה מספר 3. עוד 10 נקודות נחמדות לשמח אותנו. יש לנו מניה של חברה שנקראת X. שזה שם של חברה שאתה ממציא כשנמאס לך להמציא שמות יצירתיים לחברות. היא נסחרת בבורסה לניירות ערך לפי שווי של 100 שקלים למניה. אתמול החברה חילקה דיבידנד בסכום של 10 שקלים למניה. או. אני מגלה שמדובר פה באופן עקרוני בשאלה על מחירי מניות. מחירי מניות כמובן מושפעים מהתזרימים שיגיעו לידי המשקיעים בהן. זה כל העניין כאן. כשאני מדבר על תמחור נכס, לרבות אם מדובר במניה, אני רוצה בעצם לדעת מהם זרמי המזומנים שאותה מניה תניב למשקיע בה. אחרי זה אני גם ארצה לדעת כמה אותם זרמי מזומנים שווים למשקיע במונחי ערך נוכחי, במונחי היום. לגבי כל נכס, לאו דווקא מניה, הרציונל העסקי הוא פשוט. אתה שווה מה שאתה נותן, לא מה שנתת. זה נכון בעבודה, זה נכון בחיים, לפעמים זה גם נכון בזוגיות, חבר'ה. אתה שווה מה שאתה נותן ולא יותר. עכשיו, אני מסתכל על המניה הזאת ולא אכפת לי מה היא נתנה כל כך, אכפת לי מה היא תיתן. אם אני רוצה להשקיע במניה, אני מתעניין בתזרימים שיונבו לידיי כפועל יוצא מההשקעה בה, לא בדברים אחרים. בואו נאפיין, חבר'ה, כך מתמחרים מניות, בואו נאפיין את זרמי המזומנים שיקבל המשקיע במניה, ולאחר מכן ננסה גם להבן אותם ולקבוע את השווי של אותם תזרימים עתידיים במונחים של היום. אז סיפרו לי כך. מחיר המניה הוא 100 שקלים. מבחינתי מחיר המניה הוא מחיר המניה היום, או אם תרצו מחיר המניה בזמן אפס. באים ומספרים לי שאתמול החברה, או בעלי המניות בחברה, קיבלו על כל מניה שבבעלותם דיבידנד שסכומו 10 שקלים. כמובן שבעתיד אני אמשיך ואקבל עוד דיבידנדים, תכף נראה לפי מה אני קובע את סכומם. השאלה הראשונה שמעניינת אותי, וחבר'ה, זכרו את מה שאמרנו, אתה שווה מה שאתה נותן, לא מה שנתת, האם 10 השקלים האלו שזרמו לכיסיהם של בעלי המניות אתמול, האם הם רלוונטיים לקביעת מחיר המניה היום? והתשובה היא לא. כשאני קונה את המניה היום, אני מוכן לשלם על מה שהיא נותנת לי. אם אני קונה היום, אקבל את מה שהמניה חילקה אתמול? לא. שימו לב, יש כאן נקודת זמן שהיא מאוד עדינה. אנחנו בעצם טוענים שאותם 10 שקלים של דיבידנד שחולקו אתמול, למרות קרבתם הרבה מאוד להווה, הם עדיין, או זה עדיין, תזרים היסטורי. שנייה אחת. מה שהיה פעם, ומבחינתי פעם, זה גם אתמול לא רלוונטי לי. נכון שזה אתמול, נכון שעל גבי הציר, הדבר הזה הרבה יותר נכון למקם אותו על אפס מאשר על מינוס אחת, כי זה אתמול, זה קרוב. ועדיין, אסור לי להתייחס אליו, כי לא אקבל אותו אם אני קונה את המניה כעת, בנקודת הזמן, לגבי התקפה השאלה. אז בעצם זה תזרים היסטורי למרות קרבתו להווה. במילים אחרות הוא שולם בעבר והוא לא רלוונטי
לשם תמחור המניה, מה שכן רלוונטי ככל הנראה, הוא רק מה שיקרה בהמשך. רק התזרימים העתידיים שאותם אני כן אקבל, אם אני קונה את המניה היום, רגע לאחר שחולק הדיבידנד של 10 שקלים. כן. באיזה מקרה עד כן יענן אותך הדיבידנד שחולק, ואז תשתיל אותו ב-1 פלוס G? חשוב להבין. מה שאני רוצה בתור התחלה, זה להבין אילו תזרימים אני אקבל. האם את 10 השקלים האלה אני אקבל? אקבל אותם בצורה כלשהי? איכשהו? לא. 10 השקלים האלו חד משמעית לפח. אבל אולי הם יעזרו לי להבין מה אני כן אקבל. הרי את 10 השקלים הללו אני צריך להיפרד מהם תודעתית. זה לא יהיה שלי. את זה כבר קיבל מישהו אחר שהחזיק במניה לפניי. מה שכן אקבל אם אקנה את המניה היום ויהיה לטוב, זה את התזרים כאן. וכאן נשאלת שאלה גדולה. איך אני מחשב את סכום הדיבידנד שאני צופה לקבל בזמן אחת? כנראה שנקודת בסיס, נקודת מוצא טובה לקביעת סכום התקבול בזמן אחת, זה מה שמי שלפניי קיבל, מה שחולק כאן, אבל בהרבה מקרים, ועוד צ'ופצ'יק. כי חברה בהרבה מקרים צומחת, ולכן הדיבידנד התקופתי שלה גדל מתקופה לתקופה. כלומר, הדיבידנד של 10 שקלים הוא לא מעניין בפני עצמו, כי לא אקבל אותו, אבל הוא כן מהווה נקודת בסיס לחישוב התקבולים שאותם כן אזכה לשלשל לכיסי. אני אומר, אותם 10 שקלים לא יתקבלו, חשיבותם אך ורק בכך שהם עוזרים לי לחשב מה כן אקבל בעתיד, מזמן אחת וצפונה על הציר. ואז אנחנו אומרים את הדבר הבא. בזמן אחת, מה שאנחנו צופים לקבל, זה בעצם תזרים של 10 שקלים, שמוכפל בעקבות הצמיחה שחלה על התזרימים באופן כללי, משנה לשנה, באחת ועוד הצמיחה התקופתית הנתונה בשאלה. בואו נראה, אם היא נתונה בשאלה. הדיבידנד השנתי צפוי להיות 12 שקלים למניה בעוד שנה. או, אז כאן בעצם אמרו לי, תראה שייקה, למרות שבהיעדר נתונים סותרים, הדיבידנד כאן נשען על הדיבידנד הקודם ועוד צמיחתו, הרי שהפעם, תודה לאל, חסכו לי את הדילמה. אמרו לי שהדיבידנד כאן, וכנראה לכך התייחסה ענת יקירתנו, הוא 12 שקלים, למרות היותו נתון. במילים אחרות, שאלה זו היא מעט קלה יותר, בעצם העובדה שהיא לא דורשת להתבסס על ערכים היסטוריים, בכדי לחשב את הערכים העתידיים שרק הם רלוונטיים, ועדיין, חשוב לנו מאוד להדגיש את העובדה שברוב המקרים אנחנו אמורים להיות מסוגלים לחלץ את סכומי הדיבידנד העתידיים שהם כן רלוונטיים באמצעות דיבידנדים היסטוריים כפול אחת ועוד הצמיחה עליהם. אגב, לו היו שואלים מהי צמיחת הדיבידנד הצפויה בשנה הקרובה, מה הייתה טענתכם? 10 זה הדיבידנד ההיסטורי, הוא צמח כפול 1 ועוד צמיחה מסוימת כפול 1 ועוד G והגיע ל-12, משמע או בדרך של חילוץ או בסתם אינטואיציה, אני יודע שהצמיחה היא בשיעור של 20% בשנה הראשונה. שוב, לא הייתי זקוק לזה במקרה הנדון, אבל זה סוג של הרחבה מתודית עקרונית מעניינת. בדרך כלל, התזרים העתידי מחושב בתור תזרים היסטורי ועוד צמיחה, כאן התזרים העתידי נתון. לו הייתי רוצה, הייתי יכול לחלץ את הצמיחה. מה אני יודע בהמשך? בהמשך מספרים לי ששיעור הצמיחה, לצערי הרב, ישתנה. הוא כבר לא יהיה 20%, חבל, היה נורא נחמד אם הוא היה ממשיך לצמוח כך. שיעור הצמיחה יהיה 5% בלבד. כלומר, כשאני ארצה לדעת מה הדיבידנד הצפוי כמובן, בתום השנה השנייה לא אוכל לקחת חלילה את הדיבידנד הקודם שהוא 12 ולכפול אותו ב-1 ועוד 20%. ודאי שלא.
בכמה אוכל לכפול את הדיבידנד הקודם כדי להגיע לדיבידנד החדש? אחת ועוד 5%, זהו שיעור הצמיחה החדש. וכמובן שאם הייתי מאוד רוצה, הייתי יכול גם להמשיך ולחשב את ערכי הדיבידנד העתידיים בזמן 3, 4 ואילך על בסיס ערך זה. הצורך כעת הוא בעצם לחשב את מחיר המניה. ובגדול מה שאני יודע זה שיש לי כאן תזרים מסוים, כאן יש לי תזרים אחר, ובכל תקופה עוקבת הוא יצמח באותו שיעור כעת של כמה? 5%. נכון? שנייה. איך אנחנו מחשבים את מחיר המניה באופן כללי? אנחנו צריכים לקחת את תזרימי המניות, בעצם תזרימי הדיבידנד, ולהבן אותם לפי נוסחת היוון מתאימה שמביאה בחשבון גם את ערכם, גם את שיעור צמיחתם. כמובן גם את שיעור ההיוון. משוואת ההיוון הזו יכולה להופיע בשאלה כפשוטה, בעצם לדרוש את חישוב מחיר המניה, והיא יכולה פשוט לדרוש מאיתנו בעקיפין ליישם את אותה משוואת היוון, שבעיקרון נדרשת לקביעת מחיר, אבל לחלץ ממנה פרמטר אחר, כגון שיעור ההיוון, כגון שיעור צמיחה עתידי וכן הלאה. לכן, הרעיון של איכן נמצא הנעלם, או בלשון העם איפה אפי, היא שאלה שאיננה תלויה בהבנה עקרונית של המשוואה שאני מיישם. תמיד כשאני אדבר על חישובים של מחירי מניות או חילוץ של פרמטרים המשמשים לחישוב מחירי מניות, בסוף התהליך זאת תהיה משוואת היוון שהתוצאה שלה היא מחיר המניה. אם הוא יהיה נתון, הנעלם יהיה במקום אחר. בואו נראה את זה. אז באופן כללי, כדי לקבוע את מחיר המניה, מה שהייתי רוצה להגיד זה דבר כזה. אנחנו אומרים שכדי להוון סדרת תזרימים שהיא אינסופית וגם צומחת בשיעור קבוע, נוסחת ההיוון היא נראית כך. payment או C חלקי R פחות G. כאשר בעצם payment הוא לא אחר מאשר התזרים הראשון בסדרה הצומחת שאותה אני רוצה להבין. לכן בהרבה מקרים אתם אוהבים לקרוא לזה דיב אחת. כי במקרה של מניות, מה התזרים הראשון? בדרך כלל זה הדיבידנד הקרוב או הדיבידנד הבא. אבל במהות, חבר'ה, זה היוון תזרימים. ה-R זהו בעצם שיעור ההיוון, או מחיר ההון העצמי, ו-G זה שיעור הצמיחה שחייב להישאר קבוע כל עוד אני רוצה ליישם את הנוסחה הזאת. ואני מביט על הנוסחה והיא מביטה עליי, והשאלה העיקרית היא, היכן מתחילה הסדרה הצומחת בשיעור קבוע? זו שאלה שהיא לא מאוד חשובה, כי אפשר לפתור את זה בכמה דרכים. אבל באופן עקרוני, האם אני יכול להתייחס לאיבר הראשון בסדרה הצומחת קבוע בתור 12, או שהאיבר הראשון בסדרה הצומחת בשיעור קבוע הוא 12.6? הדרך הנוחה ביותר להתמודד עם סדרות כגון אלו, סדרה אינסופית צומחת, היא להתחיל מוקדם ככל הניתן להוון את הסדרה כסדרה צומחת אינסופית. זאת אומרת, יהיה לי קצת יותר מהיר, לא בהכרח הרבה יותר, לעבוד בטכניקה שתכלול כמה שיותר תזרימים במידת האפשר בסדרה האינסופית המאובנת. אני אבאר את דבריי. אנחנו רואים כאן סדרה שמתחילה ב-12,
והופכת ל-12.6, ובהמשך צומחת בשיעור קבוע. אין ספק שהסדרה הזו היא אינסופית, ואין ספק שהיא צומחת. השאלה היא האם היא צומחת בשיעור קבוע. כדי שסדרה תוגדר כסדרה שצומחת בשיעור קבוע, מה שצריך לקרות, חבר'ה, זה שבין כל שני איברים עוקבים בסדרה, תפוס אחד, תפוס את חברו. כשאני תופס אותם, ואני בוחן את הפער ביניהם, במונחים אחוזיים, שמשקף את שיעור הצמיחה. מהו הפער הזה? מה ההפרש כאן? בכמה הצמיחה חלה כאן? 5%? רגע, אבל זו לא בדיוק הצמיחה שתלכו גם בין 2-3? כן. כי צמיחה של 5% תישמר גם בהמשך. זו לא הצמיחה שתחול בין 3-4? ודאי שכן, כלומר... לפי ההגדרה, סדרה צומחת מתחילה במקום שבו בין כל שני איברים עוקבים, עזבו היסטוריה, בין כל שני איברים עוקבים, הפער היחסי זהה. בין זה לזה 5%, בין זה לבא אחריו 5%, סימן שבין כל שני איברים עוקבים, החל מהאיבר הראשון, שיעור הצמיחה קבוע, ולכן מבחינתי, הסדרה הצומחת קבוע, מתחילה כבר בתזרים הראשון, שערכו 12. ולכן התשובה שלי תהיה די נחמדה במקרה הזה, השאלה היא יחסית פשוטה, והיא תאמר, 12 התזרים הראשון, צומח בשיעור קבוע ולכן נחלקו בריבית, שאיננה ידועה, פחות שיעור הצמיחה שידוע, ונקבל, על פי ההגדרה, 12/R שאיננו ידוע, בניקוי הצמיחה הקבועה שידועה גם ידועה, זוהי הנוסחה לקביעת ערכם הנוכחי של התזרימים, שחייבים לייצא גם את מחיר המניה. למרבה המזל, למרות שיש לי פה נעלם, אני אוכל לפתור את המשוואה, כי מחיר המניה נתון, כפי שהטבתם לציין בפניי. מחיר המניה הוא 100 שקלים. ולכן, ממש לפי כל התהליך שביצענו גם באקסל, 100 הוא בעצם התזרים הראשון שהתקבל בעוד שנה, אשר צומח קבוע ולכן מחולק לפי נוסחת היוון ב-R הנעלם פחות G הקבוע כאמור. כך בעצם הם מבטאים את מחיר המניה ומחלצים את הנעלם הרלוונטי, במקרה הזה R. כן. שאלה למבחן. מנחה שהגעתי לנוסחה הזאת ואני לא יודע לפתור אותה מתמטית. ידעתי לצייר לך 100 שווה 12 חלקי R מינוס 5%, לא יודע לפתור את זה. אני משאיר את זה ברמה הזאת. זה מספק אותך? מספק לא? האם זכית? האם זכית ברוב הניקוד? כנראה שכן, כי ההבנה העקרונית נמצאת פה. מדוע לא לקחנו את זה אחורני? הרי נתוני השאלה קצת מבלבלים. כתוב שיעור הצמיחה שנתנו פה יחל מהשנה השנייה והלאה הוא 5%. אז אני מבין שלקחנו לצורך החישוב כאן את ה-D הראשון, שזה D1 שהוא כבר אחרי אותה 10. זאת אומרת, ה-12. מפה והלאה, הצמיחה קבועה. הצמיחה קבועה. זאת אומרת, שהאם אנחנו לא צריכים להתייחס לזה שכאילו אמנם זה המרווח הראשון, אבל אנחנו צריכים לתת לו, לקחת אותו אחורה, חלקי 1 פלוס R. יפה. שאלה מצוינת. שאלה מצוינת. ידידנו דוני לן טוען דבר די נחמד. אומרת, ראה, אתה באת ויישמת איזושהי נוסחה עקרונית ליישום היוון של סדרה צומחת. נכון. איך אני יודע שבאמת הגעתי לנקודת הזמן הנדרשת כשאני מיישם אותה? ואנחנו טוענים את הדבר הבא. כאשר אנחנו מיישמים נוסחת היוון סדרה, אנחנו תמיד קופצים אחת אחורה לפני מועד התזרים הראשון שלה. במקרה שלנו, התזרים הראשון בסדרה המאובנת, התזרים שממנו, ואילך, מתחילה הסדרה הקבועה, הוא תזרים בזמן אחת. לכן, היוון של הסדרה שאיברה הראשון 12 והוא בזמן אחת, מקפיץ אותנו אחת לאחור, כלומר לזמן אפס, זה מחיר המניה העדכני ואין צורך במקרה הזה בהתאמות. שאלה די נחמדה. ואם היינו עושים את ה-12.6 חלקי אותו דבר, ואז היה יוצא
17.6. אפשר לפתור כמובן גם בדרכים אחרות. בתנאי שתבצעי התאמה רלוונטית. אם לקחת את ה-12.6, תצטרכי לבצע לו התאמה רלוונטית לתקופת הזמן, כי הוא יגיע לאחת וצריך לתקן, והכל נהיה קצת יותר מורכב. אז אפשר, ממליץ שלא. אנחנו ממשיכים עם הנושא של ההיוונים וערכים נוכחיים בשאלה די מורכבת. בואו נראה. השאלה עוסקת בשכר של עובד, שכנראה מתכוון לחסוך איזשהו סכום. כתוב שאת ההכנסה הפנויה, העובד הזה חוסך במלואה, בהפקדה שמבוצעת בתום כל שנה. זאת אומרת, מבחינת אפיון תזרימי ההפקדה על ציר הזמן, אין ספק שמדובר ב-2,000 בתום כל שנה. העובד הזה צופה שהחל מהשנה השישית, הוא יכפיל את הכנסתו הפנויה. היא לא תהיה 2,000, אלא תהיה 4,000. ולא רק זה, אלא שהוא יתחיל לקבל את המשכורת בתחילת כל שנה, ולא בסופה. ולכן הוא ישנה את עיתוי ההפקדות לתחילת כל שנה רלוונטית ולא לתום או בתום כל שנה רלוונטית. אנחנו יודעים שבסך הכל, עם חלק עיקרי של הסכום אשר יצבור, מתעתד העובד לרכוש אופנוע, רק שייסע בזהירות. יש גם נתוני ריבית שתקפים לאותה תוכנית חיסכון שאליה יפקיד העובד את הכספים. אנחנו רוצים לדעת, בפועל, מה הסכום היחסי שיצטבר, ואשר באמצעותו ניתן יהיה לקנות אופנוע, או בעצם באמצעות 80% מתוכו. כדי לדעת מהו סכום חיסכון מצטבר, כאמור, או בדרך כלל, אנחנו רוצים לאפיין את סדרות התזרימים על גבי ציר הזמן. וכאן אנחנו מגלים דבר נחמד. באים ומספרים לנו שעל פי נתוני השאלה, במהלך 5 השנים הראשונות, בתום כל שנה, אני חוסך 2,000. 2,000, 2,000, 2,000, 2,000, 5 שנים בתום כל שנה, זה המצב טרם העלאת שכרו של העובד. לאחר מכן, בכל תקופה עוקבת, העובד יפקיד 4,000, אלא שמספרים לנו שגם עיתוי ההפקדות משתנה קלות. בשונה מההפקדות הראשונות לפני העלאת השכר, שאותן מבצע העובד בתום כל שנה, הרי שהחל מהשנה השישית, אנחנו נצטרך לבצע הפקדות על פי הנתונים בתחילת כל שנה, ואומר, תחילת שנה שישית זה סוף שנה חמישית, בדיוק כך. חבר'ה, להיזהר, כאשר אנחנו מדברים על הפקדות של תחילת תקופה, תחילת שנה, המשמעות היא שאותן הפקדות מבוצעות על גבי ציר הזמן, שנתה אחת לאחור ביחס למיקומן הטבעי, ואומר, בעוד שכאשר הפקדנו בתום כל שנה, אז התזרים הראשון הוא בתום 1, תזרים שני בתום 2, ותזרים חמישי בתום 5. הרי שכאשר ההפקדות הן בתחילת כל שנה, וזה קורה החל מהשנה השישית, תחילת השנה השישית, לא תום השנה השישית, היא למעשה הערך הממוקם על השנתה של תום שנה 5. הסיבה לכך היא בעצם שתחילת שנה שישית קרובה הרבה יותר לתום שנה חמישית, מיקום 5 על הציר, מאשר לתום שנה שישית. ואם זה המצב, אז בעצם נוצרה לנו כאן בעצם נקודת חפיפה, תום שנה 5 או תחילת 6, ערכים שמאוד חופפים על ציר הזמן, שבו תבוצענה שתי הפקדות, גם הפקדה של המשכורת הישנה וגם הפקדה של חלק מהמשכורת החדשה. בתחילת כל שנה עוקבת, עד וכולל תחילת השנה העשירית, סוף השנה התשיעית בעצם, תמיד הולכים אחת אחורה, בתזרימי תחילת תקופה לצורך הצגה על הציר. אנחנו מסיימים כאמור, בתום שנה תשיעית, את ההפקדה המוגדלת האחרונה. לאחר שהצלחנו לאפיין את ההפקדות, בתום כל תקופה זה מאוד קל, וכאשר ההפקדות השתנו לתחילת כל תקופה, פשוט לזכור שממקמים אותן על הצירים תקופה אחת לאחור ביחס למקומן הטבעי. כל שנותרנו לעשות הוא להפעיל כלים רלוונטיים של היוון, או אני אוהב לקרוא לזה עיתוד במקרה הזה, כדי לראות לאיזה סכום יצטברו הערכים, לרבות הריבית שחלה עליהם על פי נתוני השאלה. כאן יש לנו איזשהו נתון נוסף שצריך להתחשב בו, והוא קשור לשינוי בריבית. באים ומספרים לי בנתוני השאלה, בפסקה השנייה, שתוכנית החיסכון, שהיא אמנם ל10 שנים, נושאת ריבית של 3% לשנה ב5 השנים הראשונות, ו5% לשנה
בחמש השנים לאחר מכן. יש לי כאן איזשהו שינוי בריבית. כפועל יוצא משינוי הריבית, חבר'ה, אני צריך, או לפחות ממליץ, לאייר על ציר הזמן את המועד הספציפי שבו חל השינוי. אנחנו יודעים שעד תום השנה החמישית, כולל, הריבית הרלוונטית היא 3%. יכולתי במקום לציין כאן 3 מעל כל שנתה, פשוט לומר, עד פה זה 3% שנתי. ומכאן ואילך, הריבית השנתית היא 5%. כעת אני אבוא ואתייחס למקטעים התזרימיים בסדרות האלה לצורך עיתודם ולומר דבר די נחמד. הסדרה הראשונה שאותה אני רוצה לעתד מבחינתי, היא הסדרה שכוללת תזרימים תקופתיים של 2000. הסדרה הזו היא סדרה נחמדה כי היא מתאפיינת בפרמטרים אחידים. הסכום שלה קבוע, נכון? תדירותה קבועה. וגם הריבית התקופתית, כל עוד הסדרה הזו חיה וקיימת, קבועה. סכום קבוע, תדירות שנתית, ריבית קבועה לכל אורכה של סדרת ה-2000. אני בשלב ראשון, אם כך, אוהב להתייחס רק אליה, רק לאותו מקטע תזרימי, אחיד פרמטרים, ולומר שלרגע, בהתעלם בצורה מופגנת מהסדרה הנוספת, לחשב את הערך העתידי של סדרת ה-2000 לתום השנה העשירית, דורש ממני את המעשה הבא. תחילה אני אטול את סכום התזרים התקופתי, הפיימנט או ה-C, כפי שלפעמים אוהבים לקרוא לו, ואכפול אותו בנוסחת החישוב של ערך עתידי של סדרה, המסומנת בפתרונות לשם קיצור כ-FVFA. הריבית הרלוונטית לתקופת הסדרה הראשונה של ה-2000 היא כמובן 3%, ומספר תזרימי ה-2000 הוא 5. יצרו לרגע כאן בבקשה. כאשר אני עוצר בחלק הזה, אני בהגדרה מגיע לאותה נקודת זמן שמאפיינת את התזרים האחרון בסדרה המעוטדת. כך זה עובד, חבר'ה. כשאני מהוון סדרה, ההיוון מקפיץ אותי אחת אחורה לפני התזרים הראשון. וכאשר אני מעתד סדרה לפנים, הנוסחה תמיד מובילה אותי בדיוק למועד התזרים האחרון בסדרה המעוטדת. במקרה הזה, אם אני עוצר את החישוב כאן, אני מעתד את סדרת ה-2000 בדיוק לאיזה זמן? 5. תום הסדרה אליה בדיוק אני מגיע. אני רוצה לקחת את כל הערך הזה שנוצר לפיכך, שוב, התעלמו לרגע מהסדרה הנוספת, מזמן 5 לזמן 10. כמובן אעשה זאת בריבית הרלוונטית שתקפה בחמש השנים העוקבות, זוהי ריבית של 5% לשנה, אני כופל את התוצאה הזו, יקיריי, באחת ועוד ריבית חדשה, בחזקת מספר תקופות הריבית החדשה, 5 שנים נוספות, כדי להסיט את הערך העתידי מזמן 5 לזמן 10. זה בעצם האיבר הראשון כולו, שמשקף עיתוד עד לתזרים האחרון בסדרה, ודחיפה נוספת של הסכום בריבית החדשה עד למועד הפדיון. יש לי עוד סדרה, והסדרה הנוספת הזאת היא נחמדה, כי היא בעצם מתחילה בסוף 5. כאן צריך קצת להיזהר, כי אולי צורת ההצגה מעט מבלבלת. כשאני נמצא בסוף זמן 5, הריביות העתידיות שעברי הסדרה יצברו הן 5% בלבד, חבר'ה. הריבית של 3% מפסיקה להיצבר על סכומים שנוצרים או מופקדים בתום השנה החמישית ואילך. אם את רוצה לקבל ריבית של 3%, את צריכה להפקיד לכל היותר בתחילת שנה 5, בתום שנה 4. אם הפקדת בתום שנה 5, זה אחרי שתקופת הריבית בת 3% תמה, וכל הסכומים שמופקדים בתום 5 ואילך יצברו ריבית של 5% בתקופתם. לכן, ה-4,000 הללו מוכפלים במקדם ערך עתידי של סדרה, לפי ריבית של 5%, הריבית שתקפה ממועד ההפקדה הראשונה בסדרה ואילך, מתום שנה 5 ואילך, הריבית היא 5%, ויש לי 5 הפקדות כאלה גם כן. הסכום הזה, שמשקף עיתוד בריבית העתידית ממועד ההפקדה הזו ואילך, שהיא 5%, לפי מספר התזרימים, מוביל אותי בהגדרה למועד התזרים האחרון בסדרת המשנה השנייה, שהוא זמן 9.
כדי לדחוף את התוצאה הזו מזמן 9 לזמן 10, שוב נדרשת התאמה של מכפלה נוספת באחת ועוד הריבית, 1.05 במקרה הזה. סיכום הערכים מוביל לתוצאה הזו, ותכף נמשיך ממנו. כן. רציתי לשאול, אז למה בעצם ה-2,000 של סוף שנה חמישית הם עדיין ב-3%? הרגע אמרת ש... קודם כל אני שואלת את זה פעם ראשונה, שאם זה סוף שנה, אז בעצם צריכים לחשב עם הריבית אחרת. אבל אחרי שה-2,000 האחרונים בסוף שנה חמישית חושבו עם 3%. אוקיי, שאלה מעניינת. השאלה שנשאלה היא מה קורה לגבי ה-2,000 האלה שלכאורה החישוב עליהם מתבסס על פבפאי של 3%, ובפועל אנחנו יודעים שאנחנו מדברים כאן על איתות של 4,000 ב-5%. אז התשובה היא כזאת. כאשר אני מחשב פבפא, אני מגיע למועד התזרים האחרון בסדרה. במועד התזרים האחרון בסדרה, התזרים האחרון לא צבע ריבית כלל. ולכן הריבית של 3% בהגדרה כלל לא חלה על ה-2,000 האלו שמופקדים מדי שנה, כי אני מפקיד אותם באמת בתום שנה 5, שזה מועד שאחריו הריבית שתיצבר היא באמת לא 3%. את כל התיקון שנוצר בעקבות 5% ואילך, שבאמת מייצג את הריבית שתיצבר ממועד ההפקדה הזה והלאה, ביטנו באמצעות המכפלה הזאת. שנייה, בבקשה. זאת אומרת שאולי בגלל המחסום של המחשב, אבל אם כשעושים קו בכתב יד ואתה חושב את האחוזים בין 0 ל-1, בין 1 ל-2, זה הרבה יותר ברור, ואז לעולם ה-4 לא ייפגש עם ה-3, והם יבינו שסוף 5 מחושב לפי 3. כן, נכון. פשוט איך שזה נראה פה, זה ממש ממש מבלבל. שאלה אחרת אבל. לא, היא שאלה לגבי ה-5. אבל אם... היא צודקת, כי היא אומרת גם שהיא צודקת. היא אומרת הרי ההפקדה הראשונה, הסדרה הראשונה של ה-2,000, היא סדרה של... אז אם שילמת אותה בסוף כל חודש, אז שילמת אותה בסוף כל שנה, שילמת אותה בסוף השנה החמישית, והסתרת את הריבית של השנה האחרונה. אז בשביל זה אני אומרת, אם את תסמני את זה בין 0 ל-1 ו-1 ל-2, ואת תביני שעד סוף שנה... זה בסדר, העיקר שעיקרון ברור, בסדר. זה. עכשיו, כן. אני מבינה למה בסיטואציה הזאת, אכפה לא זה 1 ל-5, בגלל שבעצם בשנה 10 עדיין יש לנו... אני רוצה לשאול בפועל על חוקיות של מתי, כי יש שאלות שבהן כן רשמנו 5% נגיד, פסיק 4 ולא פסיק 5. באיזה סיטואציה נעשה כך? מה היו צריכים לשאול שאלה ואז היינו שואלים את הזמן? השאלה שמעניינת אותי היא בדיוק לאן אני מגיע ולאן אני רוצה להתאים את עצמי. אם למשל הסדרה הזו של ה-2,000 הייתה מסתיימת כאן, אין ספק שעיתוד הסדרה של ה-2,000 היה מובילני לזמן 4. במקרה שכזה, הדחיפה של הערך הזה קדימה לזמן 10 הייתה צריכה להתבצע בשתי ריביות שונות. דחיפה מכאן עד לתום שנה 5 בריבית של 3%, ודחיפה מתום שנה 5 ואילך בריבית של 5%. הטענה היא שבעצם אנחנו צריכים להבין לאן הדחיפה האוטומטית שנובעת מיישום נוסחת הפבפה מובילה אותנו, ומשם ואילך לנסות להתאים את עצמנו. עכשיו, כמובן שבמקרה הזה אין מה לעשות, אין תחליף לעבודת ידיים ולשאלת שאלות עד שלאט לאט זה נופל. כן. אם השאלה לא הייתה, מה סכום החיסכון המצטבר בתום 10 שנים, אלא מה סכום המצטבר בתום 10 שנים אבל בערכים של היום? זאת אומרת, היינו כמה זה שווה היום, אז היינו צריכים בעצם את הסדרה ההנדסית של ה-2,000 לא לעשות יותר שום דבר, לא להכפיל ב-1.05, כי זה כבר נותן לנו את נקודת ה-0, אלא רק היינו צריכים את החלק האחרון להעביר אחורה. חישוב ערך נוכחי של סדרת התזרימים הזו היה מתבצע באמת בצורה שונה לגמרי, עם נוסחת PVFA ולא FVFA. במקרה שכזה, באמת ה-2,000 האלו היו נדחפים אוטומטית אחת אחורה ומגיעים לזמן 0 וכן הלאה. לרגע מעדיף להתמקד בשאלה הזאת כדי שנשמור על פוקוס. עוד לגבי זה. לתום השנה החמישית, שזה מועד ההפקדה האחרונה של סכום ה-2,000. אוקיי, ולמה אז בנוסחה האחרת, שזה של ה-4,000, זה מוביל אותך לשנה 9, זאת אומרת אחת אחורה? אנחנו יודעים שהחל מתחילת שנה שישית, ההפקדות תבוצענה בתחילת כל שנה. תחילת השנה העשירית היא בעצם סוף השנה התשיעית, ולכן אני נמצא כאן על השנתה 9. זו הסיבה. בכל מקרה, לאחר שהגעתי לסכום הנחמד הזה,
אני בסך הכל אומר, וזה טריקון קטנטון, שעל פי נתוני השאלה באו ואמרו, לא נרכוש את האופנוע במלוא סכום הפדיון של החיסכון, אלא רק לפי 80% מתוכו, ואשר על כן אני לוקח את הסכום הכולל שהצטבר, כופל אותו ב-80% ומקבל את מחיר האופנוע, כאמור, כ-29,000 ש"ח. אם התזרימים לא היו בתחילת שנה בתקופות 5 ואילך מבחינתי, אז מה שהייתי עושה זה כמובן מסיט את סדרת התזרימים שנה אחת קדימה, כי בעצם בתום שנה 6, תום שנה 7 עד וכולל תום שנה 10, והחישוב כולו היה משתנה בהתאמה באופן יותר בסיסי, לא הייתי צריך לכפול את זה ב-1.05, כי התזרים האחרון כבר אליו הייתי מגיע וזו נקודת הזמן שאני רוצה. אבל ה-FVFA היה נשאר אותו F5. נכון. אם הסדרה הייתה כוללת 4 תשלומים בלבד, או שאיזשהו פרמטר שלה, כמו הריבית, או סכום ההפקדה וכן הלאה, היה משתנה במהלך התקופה. נכון, ואז משתנה למשנה. אוקיי, שאלה די נחמדה, עם כמה סדרות ושינויי ריבית, והרבה כאב ראש, כמו שכולם אוהבים. יופי. אם לא סבנו מנושא ההיוונים והחילוצים הרלוונטיים, באה אלינו שאלה 5, ומנסה להביא אותנו על סיפוקנו גם במימד הזה. השאלה מספרת לי על מצב שבו אני רוצה, כיעד, להצליח להניב באמצעות הפקדה מסוימת, שימו לב, אני קצת מדלג, להצליח להניב באמצעות הפקדה מסוימת, שואלים כמה אצטרך להפקיד היום, כדי מה? כדי ליהנות מסדרת תזרימים שמוגדרת כסיפור ארוך ומייגע בראשית השאלה. אז כמה אצטרך להפקיד היום כדי לממן סדרה מסוימת? התשובה היא, כדי להצליח לממן סדרה של משיכות, עליי לבצע הפקדה בסכום שזהה לסכום המשיכות, אבל לאותה נקודת זמן. במקרה שלנו, אנחנו אוהבים להגיד את הדבר הבא, נביא את כל הערכים, גם את ההפקדה, גם את המשיכות, לאותה נקודת זמן, לצורך העניין זמן אפס, או נקודה אחרת דרך אגב, נשווה בין הערכים של המשיכות ושל ההפקדות, או ההפקדה, לאותה נקודת זמן, ונוכל לחלץ נעלם רלוונטי. יש הרבה שאלות מהסגנון הזה. אז בואו נאפיין את התזרימים, נביא את ערכם לאותה נקודת זמן של ההפקדה, או להפך, את ההפקדה לאותה נקודת זמן של התזרימים, ונחלץ מה שאפשר באמצעות משוואת היוון רלוונטית. אז כך, הקצבה שבה אכפוץ היא קצבה שסכומה 417 שקלים לחודש במשך 3 שנים ראשונות, ולאחר מכן קצבה של 488 שקלים לחודש בשנתיים שלאחר מכן, בשנתיים העוקבות. למרבה השמחה, הקצבה משולמת בסוף כל חודש, שזה קצת יותר נעים, כי אני לא צריך להזיז שום דבר על השנתות, והמיקומים של התזרימים על הציר הם מאוד טבעיים. סוף חודש ראשון, סוף חודש שני וכן הלאה. הריבית הנקובה השנתית בשלוש השנים הראשונות היא 18%, היא מחושבת כל חודש. זאת אומרת שאנחנו נצטרך, שימו לב, זו ריבית נקובה, נחלק אותה, נחתוך אותה. ב-12 כדי להגיע לריבית חודשית שלה, מי שרוצה כבר יכול לציין לעצמו, מדובר כאן בריבית חודשית של 1.5% שבעצם תקפה לכל תקופת הפקדה, 18% חלקי 12 כאמור, ולאחר מכן הריבית היא 12% לשנה. טוב, כאן זה די פשוט, במונחים של חודשיים, של חודש הפקדה, אנחנו מדברים על 1% ריבית לחודש. על מנת לקבל את הקצבה החודשית הזו, ליהנות מסדרת התזרימים בסביבת הריביות הנתונה, אני צריך להפקיד היום סכום חד פעמי. כמה אצטרך, אם כך, להפקיד? המשחק פה נראה משחק מאוד מעניין, והוא דורש מאיתנו בעיקר לשוות בנפשנו איך נראה או נראה ציר הזמן שלנו. קודם כל אנחנו צריכים להבין שציר הזמן שלנו בעצם מורכב מסכומים שונים של הפקדות, ולא רק זה. הסכומים של משיכות, ולא רק זה, אלא שהסכומים השונים של המשיכות מבוצעים בסביבות שונות של ריביות.
בואו לרגע נחזור לנתוני השאלה, לפני שאנחנו ממשיכים להציג את הפתרון. 417 שקלים לחודש, 3 שנים. בסביבת ריבית של 18% ריבית נקובה לשנה. אז אני יוצא מניים ומדמיין. אוקיי, אני בזמן אפס, אני מסתכל חודש קדימה, מה אני רואה? מה אני רואה? איזה תזרים? 417 שקלים, אני מסתכל חודשיים קדימה, מה אני רואה? 417, אני מסתכל שלושה חודשים קדימה, 417, 417, 417, 3 שנים. והריבית שתקפה לכל אורך התקופה של 3 השנים הללו, כאמור במונחים חודשיים, היא לפי 18% לשנה, חלקי 12, כי תדירות ההפקדה חודשית, וכך גם תדירות החישוב כברירת מחדל. תדירות הפקדה זהה לתקופת חישוב ריבית, אלא אם אמרו אחרת. אז 18% חלקי 12, ריבית 1.5%, בין הפקדות שמספרן 36, 3 שנים, כל חודש, כאשר סכומה של כל הפקדה 417 שקלים, קצבה, כאשר אנחנו אומרים את הדבר הבא, 417 שקלים, 36 קצבאות כאלו, בסביבת ריבית חודשית של 1.5%. אבל זה לא נמצא בטבלה. בסדר. כל הדבר היפה הזה, כל גורם ההיוון הנחמד הזה, מחזיר אותנו אוטומטית לאחור לזמן אפס. כי יש לי סדרת משיכות, החל מחודש קדימה, אני מושך את הכל חודש אחד לאחור. חבר'ה, התוצר הזה הוא מושלם כמו שהוא, הוא כבר במונחי זמן אפס. זה הערך הנוכחי של מרכיב הקצבאות בסדרה הראשונה 3 שנים. 36 חודשים, 36 חודשים שבכל אחד מהם יש קצבה, בריבית חודשית של 1.5%, 18% שנתית, חלקי 12 חודשים בחודש. כן, גלית. אחוזים זו ריבית שנתית. אבל היא מחושבת מדי חודש. מחושבת מדי חודש זה אומר שעלינו לקחת חלק יחסי מתוכה כדי להוון תזרימים חודשיים. אז ברגע שרשום לי הריבית הנקובה השנתית, אני מורה להבין שזה ריבית של שנה. ודאי. אם רשום לי הריבית הנקובה החודשית, אז הייתי מבינה שם. נכון. ריבית נקובה שנתית היא לשנה, ותמיד יש לה אמירה לתקופת חישוב אחת, במקרה זה חודש. בגלל שיש לנו כאן זהות מלאה בין תקופת ההפקדה הנדרשת, או תקופת המשיכה הנדרשת, חודש, לבין תקופת החישוב, לא צריך לבצע אמרה באמצעות חזקה. הרי איך עובדת האמרה של ריבית נקובה לאפקטיבית? קודם כל, לוקחים את הנקובה, מחלקים במספר תקופות החישוב. חילקתי ב-12, קיבלתי את זה, זה לחודש מושלם. האם אני רוצה להמיר את החודשי הזה לתקופה אחרת? לא. ולכן אין צורך בנוסחת האמרה בשלב השני שממירה אותי מתקופת בסיס לתקופה הנדרשת. נכון. וזה בדרך כלל עובד כך בסיטואציות של הפקדות בתשלומים. כן. היה כאן עוד שאלה? דמיינתי. אז הדבר היפה הזה, שבעצם מהוון לי סדרה של 36 תשלומים של 417 כל אחד בריבית החודשית הרלוונטית בנסיבות המקרה, מוביל אותי לערך הנוכחי של זה לזמן אפס, אבל אני לא מסתפק בסדרת הפקדות זו, לאחר מכן אני דורש הפקדות נוספות. ההפקדות הנוספות הן הקצבאות הנוספות, כן? זה הפקדות במרכאות מה שנקרא של מי שנותן לי את הכסף. אבל המשיכות הנוספות, הקצבאות הנוספות הן בסך של 488 שקלים לחודש, בכל חודש בשנתיים שלאחר מכן. פעם האחרונה שבדקתי, בשנתיים היו 24 חודשים, ולכן במקרה הזה 24 קצבאות נוספות, נכון? מהחודש ה-37, אם תרצו, ואילך. הועיל וזה המצב, אז אני יודע שיש לי עוד 24 קצבאות נוספות, 24 תזרימים, של 488 כל תזרים, כאשר אנחנו בעצם יודעים שהריבית השוררת בתוכנית הזו,
בתקופת המשיכות המוגדלות היא בשיעור, כך על פי הנתונים, של 12% לשנה, כלומר 1% לחודש. זה או זו הריבית שבה אני מאבן את עברי הסדרה. אז שימו לב מה יש לי. סדרה ראשונה עד וכולל זמן 36 בריבית 1.5%. סדרה שנייה מזמן 37 ואילך 24 תשלומים בריבית 1%. אבל אנחנו טוענים שלהציג זאת כך ללא מכנה זה לא נכון. למה? סדרה זו היא סדרה שמתחילה לאחר שהסדרה הקודמת תמה. הסדרה הקודמת תמה בזמן 36 ולכן, במקרה שלנו, כמעט כמו פרויקט חיזוק המבנים, אני מגיע במקרה שלי לאיזו נקודת זמן? כאן אני מתחיל ב-37, הסדרה הזו תמה ב-36, עכשיו אני מתחיל את הסדרה החדשה ב-37 כשאני מאבן את כל תזרימיה, אני קופץ חודש לאחור לזמן 36. אני מגיע לסיום אותה תקופה שבה הריבית משתנה ל1.5%, ולכן את הגורם המאובן הזה אני מחזיר לאחור 36 חודשים נוספים בהתאם לריבית ששוררת באותם 36 חודשים, כלומר בריבית של 1.5%, וכך אני מקבל את תשובתי. כן. אפשר לעשות את זה גם בנפרד, לא חייב לחלק את זה. זאת אומרת, לעשות את הפעם הבאה, מה שיצא לי בפעם הבאה, לחלק בנפרד ובמשיך בנפרד. בוודאי. אין שום הכרח להציג את הביטוי הזה כמקשה אחת, אפשר לחשבו היטב בצד, לאחר מכן להציבו כדי להבנו לזמן אפס סופית, בהחלט. אז זה נורא נחמד ויפה. כמובן שהיה יותר, אולי קצת יותר נחמד להראות זאת בצורה מסועפת וצירית, אבל אני סומך על יכולותיכם לאחר הצגה צירית של אי אלו שאלות קודמות. שאלה 6, שמקוצר הלוז אנו מתקדמים אליה, שואטים אליה. יש חברה שעוסקת ב... טוב, גם את זה צריך לעשות. הנפיקה היום אגח, שערכה נקוב 100 שקלים, איגרת החוב נושאת ריבית נקובה שנתית ששיעורה 10%, כאשר הקופון משולם בתום כל שנה ובעל תשואה לפדיון מסוימת. מה ששואלים אותנו זה מהו שווי האיגרת בהנחה שאורך חייה 5 שנים וקופונה הראשון ישולם בעוד שנה. זה מעניין. קודם אני צריך להבין מה זה בכלל שווי של איגרת? אבל בעצם אני נזכר שכבר אמרנו בגדול מה הכלל. אתה שווה מה שאתה נותן. כלומר, אני בסך הכל צריך להבין כמה אני צופה שאקבל מבחינה תזרימית בתור משקיע באיגרת. אולי גם למקם את זה על ציר הזמן אם אני מאוד נחמד. ואם אני אצליח להבן את הכל, להביא את הכל לזמן אפס, זה יהיה המחיר היום. כשאנחנו מדברים על איגרת חוב, האתגר מבחינתי, לפחות האתגר העקרוני הוא כפול. הראשון, להבין כיצד בונים כמובן את תזרימי האג"ח, והשני זה לדעת באיזו ריבית מאבנים. תחילה נבהיר, איגרת חוב, לפחות איגרת חוב קלאסית, פשוטה, היא איגרת חוב מסוג קופון קבוע. זו איגרת חוב שמשלמת ריבית בדרך כלל קבועה לכל אורך חייה, ומתישהו בעתיד, בעוד מספר מסוים של שנים או תקופות, קרן האג"ח, סכום שמכונה ערך נקוב, נפרע בתשלום אחד. כלומר, בהרבה מקרים אנחנו מדברים על סיטואציה שבה פחות או יותר הצליל של התזרימים הוא קופון, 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 קרן. כך פחות או יותר זה נראה, זה פחות או יותר המבנה התזרימי, אותו אני רוצה להבן, בואו נראה מה קורה כאן. הערך הנקוב, שלצרכה אני אוהב לפעמים לקרוא לו קרן, הוא בסך של 100. הוא התזרים שישולם בסוף, במועד פדיונה של האיגרת. אורך חיי האיגרת הוא 5 שנים, ולכן מבחינתי אני יודע שאת אותו ערך נקוב מוגדר, 100 בדרך כלל בקורסנו, אקבל בעוד 5 שנים, אצטרך להבנו כסכום בודד, חד פעמי, 5 שנים לאחור. אני קצת מקדים את המאוחר, חבר'ה, אבל ברשותכם אני אומר שהאיבר הזה,
בנוסחת חישוב מחיר האיגרת, שהוא בעצם הערך הנוכחי של תקבוליה, הוא סכום 100 שקלים שהוא הערך הנקוב שאקבל בעוד 5 שנים כמשקיע באגח. אבל אותו חשוב מאוד לזכור, נהוון בשיעור התשואה לפדיון, ריבית להיוון. לא מאבנים את זה בריבית הנקובה, חבר'ה. מה שמשנה לנו זה מה אנחנו דורשים, מה התשואה הנדרשת מבחינתנו, מה אנחנו מבקשים. זו הריבית שבה נהוון. אז מה יש לנו כאן בינתיים באיבר הזה? תזרים עתידי חד פעמי של ערך נקוב, ובמה נהוון אותו? תמיד מאבנים תזרים מהאגח בשיעור התשואה לפדיון, שהוא גם שיעור התשואה הנדרש מצד משקיעים בגין תזרימי האיגרת. חברה יכולה באופן שרירותי לקבוע ריבית נקובה כזו או אחרת לאיגרת, אבל מה שיקבע באמת את מחירה זה הריבית שדורשים המשקיעים בגינה. בין היתר מהווה ריבית זו גם פונקציה של רמת הסיכון הגלומה באיגרת ושל ריביות אלטרנטיביות, אם כי לרוב אנחנו לא צוללים עד שם. כן. הריבית הנקובה היא בעצם רק בשביל חישוב הקופון. נכון מאוד. אז אני לוקח את המאה ומאבן אותם רק בשיעור תשואה לפדיון, אבל אתם צודקים כמובן כשאתם טוענים, לבד מתשלום הערך הנקוב בסוף, ישנם גם תשלומי ריבית במהלך התקופה. תשלומי הריבית במהלך התקופה הם די פשוטים לחישוב, ובדרך כלל הם מחושבים כמכפלה פשוטה של הריבית הנקובה החוזית בהסכם בערך הנקוב. כאן מדובר בריבית נקובה בשיעור 10% שמחושבת ביחס לערך נקוב של 100. לכן סכומו של הקופון הוא 10 שקלים בתום כל שנה במשך 5 שנים. ואת הסכום הזה יקבל המשקיע לבד מהקרן, פרט לערך הנקוב שייפרע בסוף. ואם כך, אני בעצם צופה שיהיו 5 תזרימי קופון שנתיים, כשלתזרים האחרון יילווה באופן חד פעמי גם פדיון הקרן, גם תקבול בגין סכום הערך הנקוב, שאליו כבר התייחסנו באיבר הנפרד. אז 5 תשלומים של קופון כל אחד, כל אחד מהם מחושב כמכפלת ריבית נקובה, 10%, בערך נקוב 100, להלן 10 שקלים, יהיו לי 5 תזרימים כאלו שאני אהבן, כמו תמיד באגרות חוב, בשיעור התשואה לפדיון, ריבית של 12%. היוון סדרת תזרימי הקופון בשיעור התשואה לפדיון, בתוספת היוון תזרים הערך הנקוב, כאמור גם כן בשיעור התשואה לפדיון, הוא זה שיניב לי את מחיר האיגרת, ולכן 92.79 זו התשובה הסופית שלי לסעיף א'. בסעיף ב', אנו נדרשים לחשב את שווי האיגרת בחלוף שנה ממועד הנפקתה, מיד לאחר תשלום הקופון הראשון. שוב אני נכנס לאותו משפט שחוק. מה שהאיגרת שווה כעת, שנה לאחר תשלום הקופון הראשון, זה חלילה לא מה שהיא שילמה, זה חלילה לא מה שהיא נתנה, אלא מה שהיא נותנת ומה שהיא תיתן בעתיד. זה השווי שלה. הקופון הראשון היה ואיננו עוד במונחי נקודת הזמן שלפיה אני שופט את סעיף ב'. ולכן, הקופון הראשון כלל לא רלוונטי. אני, אחרי הקופון הראשון, אני מביט קדימה על ציר הזמן ואני מזהה רק עוד 4 תזרימי קופון שנותרו, שלאחרון כרגיל נלוות. או נלווה החזר הקרן פירעון הערך הנקוב. אז מה שקורה, חבר'ה, זה שם אחד, וזה גם נתון נוסף בשאלה, שינו לי את שיעור ההיוון השנתי מ-12% ל-11%, זה די דומה למה שעשינו קודם עם שיעור היוון שונה בשל שינויו. ובנוסף, הואיל ואני התקדמתי שנה אחת על ציר הזמן, אני יודע בעצם שני דברים. הדבר הראשון הוא שמספר הקופונים שאיגרת החוב ממשיכה ותמשיך לשלם הם רק 4, כי קופון אחד כבר היה ואיננו עוד. מהסיבה הזו, ה-N שמייצג את מספר תקבולי הקופון הנותרים בנוסחת מחיר אגח הוא 4 וכבר לא 5. לבד מכך, העובדה שחלפה שנה מידע גם על כך שהתקרבתי לפדיונו של הערך הנקוב שנה אחת וכעת, הוא מרוחק ממני מרחק 4 שנים ולא 5. לכן, יקיריי, יקירותיי,
אנחנו מחלקים את המאה באחת ועוד שיעור היוון החדש בחזקת 4 בלבד. שני שינויים אלה שחלו סימולטנית במקרה הזה, של שיעור היוון ושל מספר התקבולים ופרק הזמן לפרעון, באו שניהם לידי ביטוי בנוסחה הזו של פתרון סעיף ב' והניבו לי מסקנה נחמדה. סליחה? נכון, נכון מאוד. אבל גם הריבית השתנתה וגם מספר התזרימים. יכולים לשנות אחד, שניים. אני מדבר על חלוף שנה ממועד ההנפקה. לא, לא, בסעיף א', בסעיף א', כן. כתוב. בדרך כלל זה מוגדר בצורה די ברורה, כי בכל זאת זה גם, איגרת חוב היא הסכם חוזי, ולכן תדירות ועיתוי תזרימיה בדרך כלל מוגדרים היטב. אוקיי. שאלה 7. שאלה 7 עוסקת בקביעת כדאיות השקעה שתזרימי הנתונים. זה די נחמד כי בשונה משאלות אחרות שתכף נראה, לדעתי זו שאלה 8 שגם דורשת שנבנה או נאפיין את התזרימים, כפי שבוצע אגב גם בשאלות קודמות, הפעם התזרימים נתונים, והרעיון הוא להשתמש בקריטריונים טכניים די פשוטים כדי לקבוע אם ההשקעה כדאית או לא. סעיף א', אגב, אפילו לא שאל אותי האם ההשקעה כדאית או לא, הוא בסך הכל ביקש, חשבו את השטאפ של הפרויקט. השטאפ, כבר חישבנו אותו דרך אגב, גם בשאלה מספר 2 כמדומני, שבה היו נתונים לתזרימים עם שכר יועץ וכן הלאה, שגם בגינם הייתי צריך לחשב שטאפ. וכאן אני גם יכול ממש לחשב אותו ולא רק להציג את משוואתו. אז בואו נתחיל. כאשר נתונה סדרת זרמי מזומנים בגין פרויקט, ואני מעוניין לחשב את שטפם, מה שאני רוצה לעשות זה בסך הכל לבנות את משוואת היוון של אותה סדרת תזרימים, כאשר באותה משוואת היוון שיעור היוון הוא בעצם נעלם, ולהשוות אותה לאפס. שיעור היוון שיחולץ מהמשוואה הזו הוא, לפי ההגדרה המתמטית, IRR הוא בעצם השטאפ. מהי משוואת היוון של סדרה תזרימית כזו, או של רצף תזרימי שכזה? אנחנו מביטים ואומרים, תראו, גם בלי לראות את הפתרון, מינוס 15,800 זה ערך בזמן אפס, די ברור לי שזהו סכומו ואין צורך בהיוונו או בהתאמתו לצורך הבאתו לערך נוכחי. כאן יש לי סדרה די נחמדה, שההיוון שלה יכול להתבצע באמצעות פבפה, נוסחת היוון סדרה רלוונטית, מדובר בסדרה בסכום קבוע, בתדירות קבועה, ולכן 7,500 זו סדרה שניתן להתייחס להיוונה באמצעות נוסחת ערך נוכחי של סדרה. ובסך הכל, כשאני מציג את זה יחד, אני מגלה שמינוס 15,800 במונחי ערך נוכחי נשאר מינוס 15,800, וסדרה של 7,500 שמאובנת באותו מחיר הון שהוא בגדר הנעלם שלי, עם שלושה תזרימים כאלו, כל הביטוי הזה שהוא במונחי זמן אפס, צריך להיות גם מושווה לאפס לצורך חילוץ השטאפ. משוואת היוון, שיעור היוון נעלם, מושווית לאפס, כך מחלצים שטאפ. עכשיו השאלה היא, מעבר למשוואה הזו, המשוואה הזו כמובן, אגב, שווה לא מעט ניקוד וגם מבחינת ההבנה העקרונית, איך אני מוצא את ה-IRR הזה, חבר'ה? מצוין. מצוין. חבר'ה, מה שקורה זה כך. אני יודע הרי שאם כל המשוואה הזו היא אפס, אין לי שום בעיה להעביר אגפים קצת ולחלץ בעצם את ערכו של פבפה. כלומר, אם אני לרגע אתייחס כאן באקסל לפתרון שאלה 7, אנו נבוא ונאמר, ללא חששות מדי עמוקים, שאם המשוואה היא מינוס 15,800 פלוס 7,500 כפול פבפה של IRR פסיק 3,
אם כל זה שווה לאפס לפי הגדרתו של הפבפה, זה למעשה משהו שאני יכול לחיות איתו. בואו נציג את זה. אני מעביר את ה-15,800 אגף. להעביר אותם אגף זה אומר שהם נעלמים לי מפה כליל, ומשנים את סימנם לסימן חיובי באגף הנגדי. בשלב הזה אני כמובן יכול לחלק בשמחה את שני האגפים ב-7,500. בואו נראה כמה זה יוצא. 2.1. וכעת אני מנסה, לאחר כבוד, למצוא את הערך הזה של פבפה עבור מצב שבו ישנם שלושה תזרימים. לא צריך לפתור את זה אנליטית, די לנו לגשת ללוח ההיוון. לוח ההיוון הרלוונטי הוא כמובן לוח ההיוון של סדרות ערכים נוכחיים, לוח המסומן כטייבל 4 אצלכם באתר, ואנחנו מסמנים את אותה שורה שרלוונטית לסיטואציה שבה ישנם שלושה תזרימים כאמור, ואני מחפש את אותו ערך מבוקש פבפאי, בואו נראה, של 2.107, שלושה תזרימים, ערך ריבית שיוביל אותי לפבפה של 2.107, אני מחפשו חפש היטב. אני רואה שככל שאני מתקדם בריבית, ערך הפבפה יורד, זה לא מפתיע אותי. אני מחפש ערך שמאוד מאוד או מספיק קרוב למה שאני מבקש. לפתע אני מגלה שקיבלתי כאן ערך מאוד מאוד קרוב לערך המבוקש. קרבה שכזו לחלוטין מספקת אותי כמובן, והיא מובילה לכך שכעת אני מביט לי מעלה, ומנסה לדעת לאיזו ריבית מיוחס ערך זה של פבפה. זו בעצם הריבית הרלוונטית. אני מגלה שמדובר כמובן בריבית של 20%, ובכך סגרתי את החישוב או את החילוץ של IRR שלי, שהוא הריבית שמובילה לערך הפבפה. אז זה קצת לגבי טכניקה חילוצית, והצלחנו לחשב את השטאפ. חשוב לזכור, השטאפ בפני עצמו, שבעצם משקף מבחינה מתמטית את מחיר ההון שבו הענן מתאפס, יש לו גם משמעות כלכלית, חבר'ה. השטאפ מייצג את שיעור התשואה התקופתי הגלום בעסקה. אם יבואו וישאלו, תגיד, כמה אתה מקבל בממוצע תשואה חודשית בפרויקט הזה, התשובה צריכה להיות 20% לשנה, כי זה, יקירותיי, השטאפ. ואם כך, קביעת כדאיות פרויקט לא יכולה להיות תלויה בשטאפ לבדו, כי השטאפ לא אומר לי מה הן האלטרנטיבות. כלל השטאפ גורס, אגב, שאנחנו נקבל כל השקעה אך ורק עם שטאפה, עם שיעור התשואה שהיא נושאת, גבוה יותר ממחיר ההון, גבוה יותר מהתשואה האלטרנטיבית או מעלות גיוס ההון כתלות בפרשנות. בכל מקרה, כאן לא דרשו את זה. כאן דרשו את השטאפ מבחינת דרך חישובו הטכנית ותוצאתו המספרית. חשוב לזכור, כהערת אגב, שטאפ לבדו לא מעיד על כדאיות, חייבים להשוותו למחיר ההון בכדי לעשות זאת. ועם זה בראש אנחנו עוברים לסעיף ב' ושואלים אותנו אם מחיר ההון השנתי הוא 15%, האם הפרויקט כדאי? הפלא ופלא, נתנו לנו את המידע הנוסף החסר לנו בכדי להכריע. ראשית אנחנו אומרים, איננו כבר ראו שהשטאפ הוא בשיעור 20%. ואם השטאפ הוא בשיעור 20% ומחיר ההון של החברה, עלות גיוס ההון או התשואה הנדרשת, היא 15% בלבד, ברור שאנחנו אמורים לקפוץ על הפרויקט הזה. לפחות בהנחה טריוויאלית שאפשר להשתמש בכברירת מחדל, שאין פרויקטים עוד יותר טובים שאפשר להקצות אליהם את המשאבים שלנו. אז אנחנו נבצע פרויקט שנותן 20% תשואה, להלן שטאפ, כאשר מחיר ההון, התשואה הנדרשת או עלות גיוס ההון, 15% בלבד, וזה הגיוני. אז אין שום מניעה מלנמק את כדאיות הפרויקט, אליבא דסעיף ב' באמצעות כלל השטאפ.
אפשר גם, מי שרוצה, לחשב את הענן, אין בעיה. אז שימו לב, מחיר ההון השנתי הוא 15%, השטאפ הוא 20%. לפי כלל השטאפ, אנו יודעים שעלינו לקבל פרויקט כאשר IRR גדול מ-K, השטאפ גבוה ממחיר ההון. האם מתקיים בסיטואציה שבנדון שהשטאפ גבוה ממחיר ההון? התשובה חיובית וכדאי לבצע, כאמור, תמיד אפשר בנוסף, או כאמצעי חלופי, לחשב את הענן ולראות שהוא חיובי. אנחנו לא נעשה את זה, אנחנו יודעים איך לחשב ענן. אני מעדיף שנתמקד בשאלות הבאות שלפנינו בזמן הנותר. שאלה 8. שאלה 8 היא השאלה הגדולה בבחינה. הכל יחסי, כן? היא גדולה ב-50% מרוב חברותיה בבחינה, מבחינת משקל הניקוד. והיא שאלה עוסקת כמובן באפיון זרמי מזומנים לתוכניות השקעה, כאשר על בסיס זרמי המזומנים הללו והיוונם גם תיקבע כדאיותה של אותה השקעה. אנחנו יודעים שרוב התזרימים בפרויקטים של השקעה עונים לאיזשהו מבנה סטנדרטי מסוים. אנחנו ננסה לאפיין אותם תוך כדי קריאת השאלה ולאחר מכן גם להציג אותם. אז בואו נראה. היום תחילת שנה. האמת שגם אם היום לא היה תחילת שנה זה לא היה מאוד משנה, אבל נניח. החברה קיבלה הזמנה לתקופה של 5 שנים, זה אופק הפרויקט, כלומר, בדרך כלל במצבים כאלה אני צופה שהתזרימים האחרונים יהיו בתום השנה החמישית, והיא שוקלת את כדאיות ביצועה. נחמד, אני מאוד שמח שהיא לא בזיזה. על פי ההזמנה, החברה תמכור בכל שנה ללקוח מוצרים בשווי של 1,000,000 שקלים שיתקבלו בסוף כל שנה במשך 5 שנים. איזה יופי, הכנסות. עלויות הייצור השנתיות בגין חומרי גלם ושכר עבודה להספקת ההזמנה הם בסכום כולל של 800,000 שקלים לשנה שישולמו גם כן בסוף כל שנה. בנוסף, כדי לייצר, יש להשתמש במבנה שנרכש, במכונה שנרכשה לפני 6 שנים בעלות של 100,000 ש"ח. המכונה מופחתת בשיטת הקו הישר על פני 6 שנים ויש לה שווי שוק מסוים היום. החברה מתכננת למכור את המכונה אם היא לא תבצע את הפרויקט. יש כאן סיטואציה שבה אם אני מבצע את הפרויקט לבד מהתזרימים החיוביים שכרוכים בביצוע הזמנה עצמה, המחירות והעלויות שכרוכות כמובן בחומרי הגלם ובשכר העבודה, אנחנו גם נאלצים לשאת בוויתור נוסף. ויתור שבעצם על תזרים שהיה אמור להיגרם, אלמלא היינו מבצעים את הפרויקט, ואז היינו יכולים למכור את המכונה ולקבל עוד קצת כסף. אנחנו נתייחס לכך כמובן בהמשך. החברה מתכננת למכור את המכונה אם היא לא תבצע את זה, אמרנו, ועל מנת להשמיש את המכונה, חוץ מזה שאני לא מוכר אותה ולא מקבל כסף, צריך גם להשמיש אותה לייצור המתוכנן, צריך לבצע בהשקעה נוספת של 50,000 שקלים, שמופחתת על פני תקופה מסוימת, תכף נראה איך מתייחסים לכך. ערך השוק של המכונות, שתי המכונות, בעוד 5 שנים, 0 שקלים. יש לנו נתונים לגבי מחיר ההון, מס חברות ומס רווחי הון. אחרי כל הסיפור הזה, אנחנו איכשהו צריכים לאזור את הקשב הנדרש כדי לפרק אותו לחתיכות קטנות, כל חתיכה עם תזרים משלה, עם עיתוי משלה, ואז להבין. לאט ובעדינות. אני מקווה שלפחות החבר'ה בבית וגם החבר'ה כאן איתנו מחזיקים את הבחינה מולם, כי באמת קצת קשה לעקוב כשהפתרון כך מוצג על הלוח. תוך כדי שאני מספר קצת על הפתרון, ודאו באמצעות הבחינה שמולכם שהמשפטים או הנתונים הרלוונטיים אכן מקושרים לכם מול מה שאנחנו עושים. אז יש כמה דרכים לבנות את הטבלה. אני בהרבה מקרים אוהב לעבוד לפי סדר קריאת הנתונים. יש אחרים מכם שאוהבים לעבוד לפי סדר מוגדר מראש, שההשקעה מטופלת תחילה למשל. זה לא מאוד משנה. הנתון הראשון שאני שמתי לב אליו זה שאנחנו נבצע מחירות. כדי שיהיה לי נוח, תרגמתי את כל הערכים לאלפי שקלים, ולכן 1,000 בעצם מייצגים 1,000,000 ו-800 מייצגים 800,000. המחירות הן בסך של 1,000,000 בתום כל שנה, 1,000 אלפים. וזאת בתום כל אחת מ5 השנים של הפרויקט. כאשר אני מוכר ובעצם נוצרת לי הכנסה, אני נאלץ בדרך כלל
לשלם עליה מס. שיעור המס בשאלה, וזה נתון בשאלה, יקירותיי, הוא 30%, ועל כן, שוב, כרגע בהתעלם מיתר הנתונים בשלב זה, על הכנסה של 1,030% מס חברות המושט על ההכנסה, הם 300 שקלים או 300 אלפי שקלים בהקשר הזה. פרט לתזרימים חיוביים בגין מחירות, יש גם תזרימים שליליים בגין עלויות ייצור שוטפות, חומרי גלם, שכר עבודה וכן הלאה, בסכום של 800. זהו תזרים שלילי שאותו אני משלם גם כן בתום כל שנה. השפעת המס על עלויות ועל הפסדים היא חיובית. שוב אנחנו נגיד את זה. על הכנסות ועל רווחים, השפעת מס היא שלילית. על עלויות ועל הפסדים, השפעת המס היא חיובית מבחינה תזרימית. הסיבה לכך עקרונית היא שבעוד שהכנסות מגדילות לי את הרווח החייב במס, ולכן גם את סכום המס לתשלום, הרי שהוצאות, מלבד זה שהן הוצאות ומקטינות לי את התזרים ברוטו, מקטינות גם את הרווח החייב במס, ולכן גם את תשלומי המס. לכן, תמיד כשתהיה לנו עלות, תלווה אליה השפעת מס חיובית. אז 1,000 הכנסה עם מס 30%, השפעת מס שלילית על ההכנסה, ו-800 הוצאה עם השפעת מס חיובית על ההוצאה, 30% יצא 240. לרגע נעצור כאן, כי בהרבה מקרים זה קצת מטריד שההצגה היא מעט שונה במקרים מסוימים, וזה נכון בהחלט לומר למי שחפץ בכך, שניתן בהחלט לתמצת את 4 השורות האלה לשתי שורות, ואולי אפילו לשורה אחת. בעצם, אם יש לי הכנסה של 1,000 והוצאה של 800, אין בעיה להתייחס לסכום הכנסות פחות הוצאות כאל 200, ולו ההכנסות פחות הוצאות הן 200, מס בשיעור 30% על 200 הוא 60 בסימן שלילי. מה אנחנו רואים פה? 100 מינוס 800 זה 200. ומה השפעת המס הכוללת? 60 בסימן שלילי. כלומר, מי שמאוד נוח לו לקבץ את ערכי ההכנסה וההוצאה יחד, לב ולב, ורק עליהם להפעיל את המס, אין בעיה. לעומת זאת, אם אתם אוהבים לפרט, הכנסה, השפעת מס, הוצאה, השפעת מס, אין שום בעיה, זה מוביל לאותה תוצאה, אז כל אחד באמת בהתאם למה שהוא אוהב ולמידת הפירוט המועדפת עליו. נכון, S מינוס C בהחלט. כשאתה אומר השפעת מס, אתה בעצם אומר כמה מס לשלם או כמה מס לקבל? אני לא יודע כמה מס אני אשלם או אקבל, אבל אני כן יודע מה תהיה ההשפעה התוספתית של ההכנסה או של ההוצאה על סך המס המשולם. מה שקורה זה שלחברה, בחברה בדרך כלל יש הרבה פרויקטים. ועל כל פרויקט היא אמורה לשלם מיסים, לפחות במידה והוא רווחי. כאשר אני מבצע עוד פרויקט נוסף שהוא רווחי, אני צריך לשלם עוד מס, כי פרויקט נוסף מגדיל, בעזרת השם, את הרווחים, ואז נוצרת לי השפעת מס נוספת שבעצם מייצגת את הגידול במס לתשלום שנובע מההכנסה בפרויקט הנדון. אז השפעה, רק אם זה נכון מה שאני אומרת, שהשפעת מס, נגיד שורה, זה... כמה מס אני אשלם, נגיד על שורה של תגבולים, או כמה מס אני אקבל משורה של תשלומים. נכון, נכון, כן. מבחינה טכנית לחלוטין כן. מבחינה קצת יותר מדויקת צריך איכשהו להגיד, שבעצם ההוצאה לא באמת מניבה החזר מס, אלא חוסכת את תשלום המס שהיה מתחייב אלמליה. אבל זה בסדר, מבחינה מתמטית זה אותו דבר. נכון מאוד. אז סיימנו עם ההכנסות וההוצאות, או בברוטו מאוד מפורק, ופתוח כאחרון הטווסים, או בנטו בצורה מאוד מצומצמת עם S מינוס C כפול 1 פחות T. ואני עובר ליתר התזרימים שהם טיפ-טיפה יותר מורכבים, כי הם מדברים על השקעות ומחירתן וכן הלאה. בואו נראה. כן. לאט לאט, תכף נראה. יש, אבל אני רוצה להתייחס אליו בהמשך לפי סדר הנתונים בשאלה. כן.
ה-S-C ב-30% של השיעור מס חברות. למה אין תראי, אם את רוצה לחשב את התזרים נטו, או שאת לוקחת את התזרים ברוטו ומרידה ממנו את המס בנפרד, למשל, אם שכרך הוא 100 והמס מוטל עלייך 30%, את יכולה להגיד שכרי נטו הוא 100 פחות 30% מה-100. זו דרך אחת. דרך אחרת היא להגיד שכרי נטו הוא 100 כפול 1 פחות 30%. זה יוצא אותו דבר. אז אין בעיה. או לקחת את הנטו, לכפול ב-1 פחות המס, ומה שאת מקבלת זה מה שנותר, או לקחת את הברוטו ולהוריד ממנו את המס כפול הברוטו. זה השפעת המס בלבד, כלומר זו רק המכפלה במס. אם לא נוח לך, את יכולה במקום מינוס 800 פלוס 240 לרשום מינוס 800 כפול 1 פחות המס. זה אותו דבר. מינוס 800 פלוס 30% כפול 800 זה כמו מינוס 800 כפול 1 פחות 30%. יפה. עכשיו אנחנו רוצים להמשיך ולשחק, ומספרים לנו כך. אם אנחנו רוצים לבצע את הפרויקט, אנחנו נאלצים לוותר גם על כמה דברים, והראשון שבהם הוא הוויתור על מכירת מכונה ישנה. זה לא יש קריאת שמחה, המכונה הזאת ישנה, אני מוותר על תזרימה, זה כואב. הסכום, על פי נתוני השאלה, שיכולתי לקבל בעד המכונה הישנה, אלמלא הייתי מבצע הפרויקט, ואז הייתי באמת מוכר אותה, הוא 30. שימו לב, כשאני לא מבצע את הפרויקט, אני מוכר את המכונה, מקבל 30. כשאני כן מבצע אותו, אני צריך לוותר על ה-30, מקבל 0. כלומר, ההשפעה התוספתית, מה שקורה שאני מחליט לבצע את הפרויקט, אני בעצם מוותר, מאבד, תזרים שהיה מתרחש אילולי הפרויקט בסכום 30, המשמעות היא תזרים שלילי לכל דבר ועניין בסכום של 30 ברוטו. ולמה ברוטו? כי כאשר אני מוכר מכונה, אני לעולם, או לפחות בהרבה מקרים, לא מתייחס רק להשפעת התזרים ברוטו, רק לתמורה במחירה, אלא גם להשפעת המס שחלה על אותה מחירה. חבר'ה, מדובר במכונה שיכולתי למכור ב-30 ברוטו, אבל אם הייתי מוכר אותה ב-30, מה היה קורה? רגע, בואו נחזור לרגע לנתונים, הפעם זה מעניין. שימו לב. יש כאן מכונה שנרכשה לפני 6 שנים בעלות 100,000. בסדר? זו המכונה שאני צריך לוותר עליה. וסליחה, לוותר על מחירתה. 100,000 שנרכשו לפני 6 שנים ומופחתים על פני 6 שנים. מה ערך הספרים של דבר כזה? פריט שהופחת במלואו, כל שנות הפחתתו עברו חלפו ביעף. עלותו המופחתת 0, אפשר גם להראות את זה חישובית, אבל זה נכון באופן כללי. אם תקופת ההפחתה של פריט תמה, לא אמור להיות לו ערך ספרים. ולכן, אם אני אמור למכור אותו ב-30, אז הרווח במחירה שמוגדר בתור הפער, ההפרש, בין תמורת המחירה להלן 30, לבין ערך הספרים, העלות המופחתת, פחות הפחת הנצבר, כאמור במקרה זה 0, כי הפריט הופחד במלואו, הרווח שנוצר בעסקת מחירה כזו הוא רווח הון של 30. באופן כללי אפילו אפשר להיות יותר גס ולהגיד, כשאני מוכר פריט שתקופת הפחתתו הסתיימה, אז ברוב המקרים רווח ההון יהיה זהה לתמורת המחירה, כי הוא כלום בספרים, הוא הופחת לגמרי. אני אומר כמעט תמיד כי יכולים להיות מקרים מיוחדים, כמו מבנה שהקרקע בו לא נשחקת וכן הלאה. אבל בואו לרגע נצמד למה שיש כאן. אז 30,000 שקלים אני מוכר, או אמור למכור, פריט שעלותו המופחתת, הועיל והפריט הופחת במלואו, היא 0, הייתי אמור להרוויח 30,000 שקלים במחירה הזאת. כאשר אני מקבל 30,000 וגם הרווח במקרה הזה הוא 30,000, אני נאלץ לשלם עליו מס בשיעור מס מיוחד שתקף אך ורק לעסקאות מחירה של פריטי רכוש קבוע. שיעור מס זה נקרא שיעור מס רווחי הון, והוא 20%. כלומר, בואו נשווה בעיני רוחנו את החברה, מוכרת את המכונה, מקבלת 30,000 שקלים מהקונה, ומיד, מי זה? פקיד שומה.
פקיד השומה ידרוש 20% מהרווח שנוצר באותה עסקת מכירה, כלומר 20% מה-30. אני יכול לסרב לפקיד השומה? לא יודע, לא כל כך, לא תמיד. ואם זה המצב, אז בעצם עליי לקחת את התמורה ברוטו ממכירת המכונה ולהביא בחשבון את העובדה שהתזרים הנקי שהייתי מקבל, אם הייתי מוכר אותה, הוא לא 30. הוא 30 פחות המס, 30 פחות 20% מס על ה-30, 24 בלבד. אז מה שרואים כאן, חבר'ה, ושוב, אתם יכולים להציג את זה גם אחרת, זה את העובדה הזו. אני מוותר על ה-30, אבל אני גם לא צריך לשלם עליהם מס. ומי שההצגה הזו מאוד מטרידה אותו, אין שום בעיה שיאחד את הכל לשורה אחת ויגיד לעצמו, אם הייתי מוכר את המכונה הישנה בנטו, הייתי מקבל 24. וכעת אני לא אקבל את ה-24. שני אלה יחד הם אותה מינוס 24 שעליהם אנחנו מדברים. אז זה לגבי הוויתור על מכירת המכונה הישנה והשפעתה. הדבר האחרון שאנחנו צריכים להתייחס אליו זה לגבי ההשקעה הנדרשת במכונה הנוספת. באים ומספרים לי בשמחה רבה שההשקעה במכונה הנוספת הנדרשת היא בעלות של 50,000 שקלים, וזו המכונה שמופחתת על 5 שנים בשיטת הקו הישר. ערך השוק של המכונות הוא 0 בתום התקופה, גם הישנה גם החדשה, וזה בסדר. וכעת אנחנו אומרים את הדבר הבא. כאשר אני קונה מכונה חדשה, מבצע השקעה I0 כלשונך, התזרים עבור הרכישה יופיע כתזרים שלילי מיידי, אלא שמה? כאשר אנחנו רוכשים פריט, אנחנו זכאים להטבת מס, בהתאם לסכומן של הוצאות הפחת, שנובעות על בסיס תקופתי מרכישת הפריט. אנחנו כבר יודעים בשלב הזה שהוצאות הפחת, הבסיס לחישוב הטבת המס, מחושבות בדרך כלל על ידי חלוקת עלות הפריט, במקרה הזה הפריט עלה 50, בתקופת הפחתתו, כמה שנים, על פני כמה שנים הפריט הזה מופחת? 5 שנים. אז פריט שעלה 50 ומופחת על 5 שנים, בעצם ההוצאה שנוצרת בגינו לצורך מס, היא 10 בכל שנה, 50 חלקי 5, עלות חלקי תקופת הפחתה. אם זה המצב, ואם באמת ההוצאה התקופתית לצורך מס בגין הפריט היא 10,000, עלות פריט 50, חלקי תקופת הפחתה 5. מה לגודל הזה 3 בשורה הזאת? 30% מס. נכון. חשוב לזכור, הוצאות הפחת בעצם אינן משקפות בשום אופן ובשום צורה את ההחזרים שנקבל או את התזרים החיובי. כל שהוצאות הפחת אומרות, וזה מצוין, זה שסכום המס יקטן כפי מכפלת ההוצאה בשיעור המס. חבר'ה, מה היה לנו כאן כשיהיו לנו עלויות ייצור? האם החזירו לנו את כל עלות הייצור? ודאי שלא. מגן המס הוא לפי מכפלת ההוצאה, כאמור 800, בשיעור המס, ובמקרה של הפחת, לפי מכפלת סכום הפחת, 10,050 חלקי 5, בשיעור המס, ב-30%. 0.3, 30%, מפחת של 10 זה 3, ולכן זה נראה כך. בשלב הזה, לאחר שהצלחנו לאפיין את התזרימים, כל שצריך לעשות בכדי לקבוע את כדאיות ההשקעה, זה לבצע היוון שלהם. היוון שלהם יכול להתבצע באחת מבין שתי דרכים, כתלות בטעמכם האישי ובהרגלכם. ישנה גישה טכנית הגורסת שהועיל, וכל אחת מהשורות כאן, פחות או יותר מתנהגת כמו סדרת תזרימים קבועה, אפשר להבין כל שורה או מקבץ שורות זהה יחד, וכך לחשב ערך נוכחי. גישה טכנית אחרת שקולה לחלוטין מבחינה מתמטית וגם כלכלית תהה, לסכום את הערכים בכל אחת מהעמודות ולהגיע לתזרים סופי בכל אחת מהשנים. במידה ופועלים בגישה זו, ניתן להסתפק בהיוון סך התזרים בלבד. אז או להבין כל שורה או מקבץ שורות זהות יחד, או לסכום את כל התזרימים ולהבין את השורה התחתונה, מה שאתם אוהבים, זה יגיע לאותה תוצאה, זה בדוק. שנייה אחת, תנו לי רק לסיים.
ושוב, במקרה הפרטי הזה, ואתם יכולים לבחון את זה גם בגישת היוון השורתית, אם תרצו, ולהציף בפניי צורך בשאלות. אנחנו לוקחים, שוב, בגישה הסיכומית של השורה התחתונה, את ה-74 בזמן 0, שאין כל צורך להבנם, ולאחר מכן עוד סדרה של 5 תזרימים, 143 כל אחד, מהוונים במחיר הון נתון של 15%. התוצאה הסופית תהיה 405, בקירוב 405 אלפי שקלים, תוצאה חיובית שמעידה על כדאיות הפרויקט. כן. נגיד אני הולכת לשיטתך ומסכמת את העמודות, ויוצא לי מינוס, ופה לא יוצאים לי אותם מספרים. אז כאילו אני הולכת או בבודדים, מעבירה את זה, או בקבוצות של סדרות, נכון? כן. אין שום בעיה שפיצול התזרימים בשורות יהיה קצת שונה מהאופן שבו הצגנו. לא, זאת אומרת שזה 143, ונגיד 120, 120. אז כן, אז את יכולה לפצל את זה לשתי סדרות וכולי, כמו שאת עושה בדרך כלל בשאלות היוון, במקרה והתזרימים בשורת הסיכום קצת משתגעים. למה בעצם לא חשבנו את הרווח מהמכירה של המכונה? 50,000 השקלים זו עלות של מכונה חדשה, ולא תמורה ממכירה של מכונה כלשהי. נכון. יפה. שאלה 9. אנחנו מתקרבים לשעת השין וגם המבחן למזלנו מתקדם קלות. שואלים אותנו, כמה תהיה מוכן לשלם בעד נכס שמניב סדרת תזרימים מסוימת לנצח? וידוע מה שיעור היוון, מה הריבית שבה נאבן את סדרת התזרימים. שאלה די נחמדה, די פשוטה הסעיף הזה, והניקוד שלה הוא די בהתאם, דל למדי. סדרה שהיא סדרה כמובן קבועה ונצחית, אנו מאבנים על ידי חלוקת התזרים התקופתי בריבית. כמו בכל מקרה, גם כשמאבנים סדרה אינסופית, תמיד קופצים אחת אחורה ביחס למועד התזרים הראשון בסדרה. במקרה שלנו, התזרים הראשון יתקבל בעוד שנה, ולכן הפלא ופלא, כשאני מבצע את היוון, אני קופץ אחת אחורה לפני זמן אחת, זה זמן אפס. זו בדיוק נקודת הזמן שאני רוצה, אין צורך בהתאמה לנוסחת היוון. התשובה כאן מאוד פשוטה. סעיף ב' רק טיפ-טיפה יותר מורכב. הואילו וסעיף ב' אומרים שהתשלום הראשון יועבר בעוד 3 שנים, הרי שהמשמעות היא שכאשר אני מיישם את נוסחת היוון כפשוטה, על ידי חלוקת סכום התקבול בריבית, C חלקי R, אני לא מגיע לזמן אפס. אני מגיע לתקופת התשלום המוקדמת, בתקופת תשלום אחת, ממועד התזרים הראשון בסדרה. ואם זה המצב, הואיל והתזרים הראשון בסדרה מתחיל בזמן 3, לקפוץ שנה לאחור, זה אומר להגיע לזמן 2, וכעת את ההתאמה המתבקשת של התזרימים, מזמן 2, חזרה לזמן 0, נבצע כרגיל על ידי חלוקה, כפי שאני אוהב לקרוא לידנית, באחד ועוד הריבית, בחזקת שתי התקופות הנוספות למשיכה לאחור. חבר'ה, 413, התשובה הנוספת. אני משער שבשלב הזה, לאחר שאתם מאומנים ומיומנים, שאלה הזו נראית לכם שאלה שהיא בסגנון סנטה קלאוס, ואני מודה ומתוודא שלעיתים זו התחושה, וזה בסדר. מותר שתהיה מדי פעם שאלה קצת יותר קלה. כן, כן, כן. זה כבר עניין פסיכולוגי, האם ועד כמה. רק תגיד אם תהיה כזאת, ומדע למה להתכונן. שלא נופתע שזה יהיה פשוט. לפעמים כשזה פשוט, זה באמת פשוט, זה כלל גדול לחיים, אבל כמובן עם קורטוב זהירות. שאלה 10, שאנחנו ככה פחות או יותר נכנסים אליה בזמן פציעות, היא שאלה בנושא נפרד לחלוטין. קשה לקשר אותו ליתר חלקי הקורס, אבל הוא מעניין בפני עצמו. שאלה עוסקת בנושא אופציות ואסטרטגיות במכשירי אופציות. השאלה הזו בעצם מבקשת ממני באופן עקרוני להגדיר אסטרטגיה של מרווח עולה, וכן להצליח להציג אותה בצורה גרפית. שואלים אותי מהן הציפיות של המשקיע באסטרטגיה כזו. חבר'ה, כאן יש שאלה שבשונה לעתים מבחינות קצת אחרות, היא שאלה שהיא יותר תיאורטית או כללית יותר במהות.
בשונה ממצבים שבהם אנו אומרים לכם מפורשות מהם הנגזרים, האופציות שבהם אתם משקיעים או משקיעות, כאן לא אמרו לנו את זה ורק דיברו על אסטרטגיה באופן כללי, על משמעותה ועל מטרותיה. גם שאלות כאלה עשויות כמובן להיות, ואנחנו נכנסים לזה ואומרים. ככלל, הצורה הגרפית של אסטרטגיית מרווח עולה היא כזו. נשים לב מה המשמעות כאן של הצירים, ואנא מכם בשלב זה אפשר כרגע, בשלב ראשון בזהירות, להתעלם מהקווים המרוסקים. מה בעצם הטענה? אסטרטגיית מרווח עולה היא אסטרטגיה שבמסגרתה, אם מחיר המניה עולה, וכמובן מחיר המניה הוא מגולם על גבי הציר האופקי, אז גם שווי האסטרטגיה, שווי המכשירים הפיננסיים, שווי האופציות נטו, ילך ויגדל, או התזרים בפקיעה, ילך ויגדל. אבל זאת רק עד לנקודה מסוימת, מכאן המונח מרווח. בפער מחירים מסוים, בין מחיר מסוים של מניה, המסומן כאן X1 על הציר, יכול להיות למשל 50, לבין מחיר אחר של מניה, יכול להיות מסומן כאן 100, יישום האסטרטגיה יוביל לכך שכל שקל עלייה במחיר המניה, תוביל בגדול לשקל, לפחות אם המכפיל הוא אחת, בתזרים או ברווח שיגיע לידיי. כמובן שבמצב כזה אנחנו מציגים על הציר האנכי את הרווח, שמושפע באופן חיובי מעליית המחירים, אך זאת רק בטווח המרווח בין מחיר המניה שמוגדר במסגרת האסטרטגיה. איך בגדול זה עובד? איך אני מגיע למצב שבו אני נהנה מעליית מחירי נכס, לצורך העניין מניה, רק בטווח מסוים? כלומר, אם מחיר מניה יעלה מ-50 ל-100, אז אני אוכל להרגיש או ליהנות תזרימית או רווחית מעליית המחיר, ואם הוא יעלה מ-100 ל-200, אני כבר לא ארגיש מזה שום דבר, לטובה או לרעה. כדי לבנות אסטרטגיה כזו, אנחנו צריכים לעשות שימוש בשני מכשירים נגזרים, נכון? אבל ללא השפעה תוספתית. ואנחנו אומרים את הדבר הבא, שימו לב איך זה עובד. קונים אופציית קול מחוץ לכסף, ומוכרים אופציית קול... סליחה? בסדר, אני אסביר. קונים אופציית קול מחוץ לכסף, ומוכרים אופציית קול עמוק מחוץ לכסף. למה הכוונה? בואו נראה. באופן עקרוני, אנחנו טוענים ש... ככלל, כאשר אני נוקט באסטרטגיה של מרווח עולה, בואו נחשוב על זה, עולה, אני מצפה שמחיר המניה יעלה, והרעיון שלי הוא בעצם ליהנות מהמגמה הזו שאני חזיתי מראש, בשונה ממשקיעים אחרים, פחות נבונים ממני. אם למשל, וזה נורא תלוי איפה מחיר המניה, אבל אם מחיר המניה הוא למשל כאן, ואני צופה שמחיר המניה יעלה, פחות או יותר בטווח הזה, שימו לב, בטווח הזה. אני טוען שאני בעצם מבצע פעולות על אופציות שהן מחוץ לכסף. ולמה? כי אם מחיר המניה הוא פה, האם יש לי סיבה עקרונית כרגע בנקודת הזמן הנוכחית לקנות אופציה שאני יכול לממש אותה ולקנות באמצעותה נכס במחיר כזה? שימו לב, אם המחיר היום הוא 50, האם שווה לי לממש אופציית קול שמאפשרת לי לקנות את הנכס במחיר של 100, שווה או לא שווה? לא. עזבו את הגב, באופן כללי. לא. התשובה היא כמובן שלילית, לא שווה. מצב כזה, שבו בעצם אני נמצא במצב של אופציית קול, כאשר מחיר המניה על פי החוזה גבוה יותר ממחיר המניה בשוק, הוא המשמעות של אופציה מחוץ לכסף. כלומר, אפשר להגיד בצורה קצת גסה, ואני מתנצל בפני כל רואי הסרטון שמבינים היטב בנגזרים, באופן כללי וגס, אפשר לומר שאופציה מחוץ לכסף זו אופציה שכנראה כרגע לא שווה ממש לממש, לקנות באמצעותה את נכס הבסיס. כי ברור לי שאם היא רחוקה, המחיר באופציית הכל רחוק מאוד, גבוה יותר מהמחיר היום, לא שווה לי לקנות את הנכס באמצעות מימוש אופציה זו, עדיף לי לרכוש בשוק. אז האופציה מחוץ לכסף לא שווה לממש אותה בתנאים הנוכחיים. מצב כזה של אופציה מחוץ לכסף מתבטא ברמה מתמטית או גרפית במצב שבו בעצם המחיר של האופציה, מחיר המימוש, הוא נמצא מימין על הציר ביחס למחיר העדכני. ומה אומרת האסטרטגיה באופן עקרוני?
שימו לב, נחזור לשם. קונים אופציית קול מחוץ לכסף, ומוכרים אופציית קול עמוק מחוץ לכסף. שימו לב, רגע. את נמצאת פה, יקירה. היכן שהחץ נמצא, אני מקווה שמצליחים לראות אותו. את טוענת שמחיר המניה יעלה, כרגע המחיר של המניה נמוך יותר מ-X1. את חושבת שהוא יעלה והוא יעלה הרבה מעבר ל-X1, שימי לב. את באה ואומרת, אופה, אני אקנה אופציה שהיא מחוץ לכסף, כלומר שהמחיר שלה, שנייה, שהיא מחוץ לכסף, כלומר שהמחיר שלה, מחיר המימוש שלה גבוה יותר ממחיר המניה הנוכחי. באופן עקרוני, כשאני קונה אופציה שהיא מחוץ לכסף, אני מתחיל להנות מעליית מחירה רק החל מהנקודה המסוימת. נכון? אם אני יכול לקנות את המניה במחיר 100 באמצעות אופציית הקול הזו, אני אתחיל להנות רק אם מחיר המניה יעלה מעבר ל-100 האלו. אז זה מחוץ לכסף, כי מחיר המניה פה, אבל אני צופה שהוא יעלה כל כך, עד כי שלמרות שהאופציה כרגע בנקודה הנוכחית היא מחוץ לכסף, מחיר המניה יעלה כך שאוכל להנות גם מחוזה שיאפשר לי את קנייתה ב-X1. שימו לב, מחיר המניה פה, אני צופה, מחיר המניה פה, X1, מחוץ לכסף מבחינתי, כי מחיר המניה פה, ולכן כיום אני לא אהיה טמבל ואני לא אממש כתב אופציה ב-X1, אבל אם אני צופה שמחיר המניה יעלה הרבה מעבר ל-X1, אז אופציה שהיא כרגע מחוץ לכסף, כי אני מביט מפה ועדיף לי לקנות בשוק, פתאום תהיה שווה הרבה בעתיד, אם באמת מחיר המניה ילך ויעלה. אז שנייה אחת רגע. אז אני בא ואומר, אני קונה את האופציה הזו, שהיא מחוץ לכסף מנקודת ראותי כרגע, במקביל, אני מוכר אופציה שהיא עוד יותר רחוקה מהכסף, במחיר מימוש עוד יותר גבוה. זו בגדול המשמעות. לקנות אופציית קול ולמכור אופציית קול במחיר מימוש יותר גבוה. זו המשמעות של יותר רחוקה מהכסף בהקשר דנן. ואז אנחנו אומרים, שימו לב, באופן כללי, כשאני קונה אופציית קול, אז בעצם כל עוד המחיר הוא לא כמו מחיר המימוש של האופציה, אני רק מפסיד, כל עוד הוא נמוך יותר ממחיר המימוש של האופציה, אני רק מפסיד. שנייה, נכון. אני רק מפסיד כי אני משלם פרמיה. אבל כל שקל עלייה מעבר למחיר המימוש, חישבו על כך בהיגיון. אם מחיר המימוש הוא 100, ומחיר המניה עולה 101, 102, 103 וכן הלאה, בשלב מסוים אני אפילו אתחיל להרוויח בעזרת השם. אבל מה הטענה? שבעצם אני לא חושב, באסטרטגיית מרווח עולה, שמחיר המניה יעלה מעבר לגבול מסוים. ולכן מה שאני עושה, אני מוכר אופציית קול במחיר שאני חושב שמחיר המניה בכל מקרה לא יעלה אל מעבר לו. נכון. ואז מה שקורה, שוב, בצורה נכון, בצורה קצת נאיבית, קצת גסה, מה שקורה זה כך, אני מפסיד, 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 כל עוד מחיר המניה נמוך יותר מזה של מחיר המימוש באופציה שקניתי. אני יכול לממש את האופציה ב-100, אם המחיר הוא 90, מה זה עוזר לי? ככל שמחיר המניה עולה מעל מחיר המימוש, אני מתחיל לקזז את ההפסד שנבע לי מתשלום הפרמיה על האופציה, ואני מתחיל בשלב מסוים, אפילו בנקודה מסוימת, להרוויח. עד מתי אני מרוויח? עד לנקודה שבה גם האופציה שמכרתי בעצם נכנסת לתוקף. תחשבו על זה. אם פה המחיר הוא 50, ואם פה המחיר הוא 100, אז אם המחיר עולה מ-50 ל-100, אני רק מרוויח. למה? או לפחות התוספת כאן, הדלתה כאן, היא חיובית לכל יחידה, כי על כל עליית מחיר פה אני נהנה מהאופציה שלי, ומה לגבי האופציה שמכרתי? היא לא שווה, במרכאות, שום דבר, כי עדיין לא הגעתי למחיר המימוש שלה. אז הצד שיכול לממש את אופציית הקול שמכרתי במחיר 100, כל עוד המחיר הוא 80 או 90 או 99, לא יממש כאן שום דבר. ולכן אני לכאורה מקבל ערך חיובי מהאופציה שלי, ולא מפסיד שום דבר על האופציה שמכרתי עד למחיר הזה. החל מהמחיר הזה, ואילך, מה שקורה זה כך.
יש לי השפעות מקזזות באופן מלא, כאשר מצד אחד, כאשר המחיר עולה מעבר ל-X2, על כל שקל עלייה, הבחור שלו מכרתי את אופציית הכל במחיר מימוש של X2, מתחיל להרוויח על חשבוני. אני צריך לשלם לו או לתת לו נכס ששווה יותר מאשר מחיר המימוש. אבל מאידך, עדיין יש לי בכיס את אופציית הכל במחיר מימוש נמוך יותר, ואני ממשיך להרוויח ממנה. שימו לב, הסיכול או נקודת החיתוך כאן בין העקומים בעצם מתארת את העובדה שהחל מהנקודה הזו והלאה, כל עלייה ברווחיות או בתזרים שנובעת מעליית המחיר בעקבות אופציית הכל שבה אני מחזיק, מתקזזת במלואה עם ההפסד או התזרים השלילי שנובע מאופציית הכל שמכרתי. ולכן מפה ואילך אתם רואים את הגרף המשולב מתיישר. כמובן שיהיה לי רווח, אבל הוא לא גדל יותר לאחר נקודת המפגש של העקומים במחיר המימוש X2. כן. המניה השנייה, לא, המניה השנייה הזאת, אני מתחיל במרכאות, כן? להפסיד ממנה רק כאשר המחיר יעלה מעבר למחיר המימוש. מה שקורה, תגידי, למה בכלל לעשות את זה? הטענה היא פשוטה. ברגע שאני קונה רק אופציית קול, אני גם יכול ליהנות מעליית מחיר המניה. חבר'ה, מי שבא ואומר בשביל מה השטויות האלה, יש לך לונג קול, תקנה אופציית קול, תהנה מעליית מחירים, מה אתה צריך להגביל את עצמך? התשובה, זה יקר. כשאני קונה אופציית קול, מה שנקרא אסטרטגיה עירומה, רק לקנות קול, מה שקורה זה שאני משלם, תראי איזה פרמיה ענקית, כל זה פרמיה, ים כסף. מה אני אומר? גם ככה המחיר לא יעלה מעבר לרמה מסוימת לאלן X2, או שאם הוא יעלה זה סיכוי קלוש ולא אכפת לי לא להרוויח מזה. אז אני אקנה את האופציה היקרה הזאת, אמכור אופציה קצת יותר זולה, אקזז את הפרמיה נטו, ועדיין נהנה מעליית המחירים במרווח שאני חושב שהוא ישים. בסדר? אז זה לגבי הרעיון הכללי של המרווח העולה. ברור לי שזה לא דיון מספיק עמוק, זה הכיוון, חבר'ה. סעיף ב' אומר לי דבר נחמד. לא, הגדרתי את האסטרטגיה והגדרתי אותה, גרפית. הציפיות של המשקיע באסטרטגיה כזו לגבי המניה, כמובן, אז אמרנו, צפוי שמחיר המניה יעלה, אבל כנראה בטווח מוגבל. כי אם הייתי צופה שמחיר המניה יעלה בצורה בלתי מוגבלת, בהסתברות גבוהה, אולי היה שווה לי ללכת על long call שבו אני מרוויח ממלוא עליית המחיר, ולא רק בטווח המצומצם הרלוונטי. דבר יפה ונוסף, אופה, בית, מחיר המניה של פונזי הוא 50 שקלים, חלק משמעותי מהתיק מושקע במניה הזו, אני מאמין במניה, בסדר? זה קצת הטעיה התנהגותית לפעמים, לא מעוניין למכור אותה, אבל מעוניין להגן על שווי ההשקעה מפני ירידה אפשרית בשער שלה. חוץ מזה, שאני יכול להשתמש באופציות כדי ליהנות מעליית מחירים צפויה, והראינו יישום ספציפי לכך בסעיף א', איך אני יכול להשתמש באופציות לדעתכם כדי להגן על עצמי מפני ירידה אפשרית במחיר המניה? או, אז יש כמה אפשרויות. נכון, יש כמה אפשרויות. אחת מהן למשל היא מרווח יורד, שיכול לאפשר לי אפילו ליהנות מירידה במחיר המניה. אבל אחת האופציות הכי הכי פשוטות, וזה כבר יורד איתכם לבייסיקס של נושא האופציות, זה באמצעות רכישה לונג של אופציית פוט. אופציית פוט באסטרטגיה העירומה שלה, ברכישת פוט בלבד, היא הדבר הכי דומה שיש מבחינת מכשירים פיננסיים לביטוח. מה שאופציית פוט אומרת, יש לך זכות, או לך זכות, למכור את נכס הבסיס, נשוא עסקת הפוט, נשוא הנגזר, באיזשהו מחיר ידוע וקבוע, זכות למכור. כלומר, גם אם המחיר ירד ובצורה מאוד ניכרת, עדיין נוכל לממש את הנכס
במחיר שנקוב בהסכם האופציה, מכאן ההתנהגות שלו כאל סוג של ביטוח. אז זו כמובן הדוגמה הפשוטה ביותר לשימוש באופציות כדי להגן מפני ירידה אפשרית במחיר המניה. ודאי. כן. אם אני הייתי בוחר דווקא באסטרטגיה, באחת מהאסטרטגיות שלמדנו פה פעם, לא משנה מה. כן, אסטרטגיה אחרת שנאותה בנסיבות המקרה, ודאי שהייתה מתקבלת, כן. כן. לא חייב דווקא את לא. לא. כל מה שלמדנו שיכול להגיד מפני ירידות. נכון מאוד, וכמובן שאתה יכול אפילו לציין במסגרת התשובה את שיקוליך. הועיל ואני מאמין שיכולה לחול ירידה, מאוד הגיוני שאולי אפילו ארצה ליהנות מכך במידה מסוימת, ולכן אני מעדיף אסטרטגיה כזו ולא אחרת, מקובל לחלוטין. תודה רבה לכם חבר'ה, שיהיה המון בהצלחה. נפגש בשמחות.